ערב טוב לכולם, ברשות הרב עמרמי, ידידנו היקר, הזכות שלי להיות איתכם פה הלילה בהר חומה בירושלים. בעוד יומיים נקרא פרשת ויחי. מתוך חייו של יעקב אבינו 147 שנה, באמת רק סך הכל 34 מהם היו טובות. זה בערך רבע מחייו. אחד הדברים המצויים היום בימינו זה שיש הרבה בעלי תשובה, נזכה למצוות, בעלי תשובה, כדי שאני רק אשכח, השיעור הזה לעילוי נשמת נחום בן עזיזה. יש הרבה בדור שלנו אנשים שהם בעלי תשובה או דתיים מלידה, שחיים מהרגע שהם נהיו בוגרים עד הרגע שהם נפטרים מן העולם במרמור. הם מורמרים. כל הזמן מרירים מבפנים. יש להם מרירות. ממה באה המרירות הזאת? החיים שלהם לא מספיק טובים, אינם לפי שביעות רצונם. השידוך זה לא מה שהם חשבו, הילדים זה לא מה שהם קיוו, העבודה זה לא מה שהם חשבו, הישיבה זה לא בדיוק, החברותות, כמעט כל דבר בחייהם תלונות. ויש לנו כאן בעיה חמורה, כי אחד הדברים הסנועים ביותר על הקדוש ברוך הוא זה מתאוננים. ראינו לאורך 40 שנה במדבר כמה תלונות היו. ומה היה התוצאות של התלונות האלה? כמה סבלנו בסופו של דבר על התלונות האלה? עד היום סובלים, עד היום. אם זה חטא המרגלים, אם זה עגל הזהב, אם זה הבשר. היום אחרי 3,300 שנה עדיין סובלים. עד היום כל דור הקדוש ברוך הוא זורק חלק מהעונש. אחד הדברים ברחמים של השם, שהוא לא מנחית על האדם את המכה ברגע אחד. כי הוא לא יוכל להתרשש ממנה. אדם יחטוף כזו מכה. מכה של טון על הראש. מת במקום. נותנים לו 1,000 סטירות. 1,000 סטירות. מה, זה לא נורא, כל פעם סטירה. היום סטירה, מחר רפורט על האוטו, למחרתיים גררו לו, למחרת אשתו קצת אמרה לו משהו לא במקום. עוד שבוע המורה של הילד מתקשר, בואו קח אותו, מתפרע. כל יום משהו. אין מה לעשות. צריכים לשלם פה. אם לא משלמים פה, משלמים אחר כך הרבה יותר. שבאים אליי המתלוננים, לספר לי כמה רע מצבם. מיד אני מתחיל לספר להם על איזה חיים קשים היו. למי? אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, יוסף. איזה, מה הם עברו האנשים האלה? אתם יודעים מה זה בן אדם מגדל ילדה בבית יעקב, חרדית, היא יוצאת רגע לרחוב, תופסים אותה שני ערבים לא עלינו ועושים בה מעשה. אתם מבינים מה, איזה צער זה דבר כזה לאבא? רק מלדמיין את זה אתה מתעלף. רוב האבות, אם היו שואלים אותם כזו שאלה, מה אתה מעדיף, שיקרה כזה דבר לבת שלך או שתמות? שתמות ותלך לגן עדן, עדיף, שלא יתאמה אותה עם מחשימו התאמה הזה. נכון או לא? אתה יודע מה, נפקה עליה, לפחות אני יודע, הלכה לגן עדן, עכשיו פה אני צריך לחיות איתה עוד 30, 40, 50 שנה, כל פעם שאני אראה אותה אני אזכר באותו יום. אתם יודעים, יש קטע בתורה סופר מזעזע. כשאני אמרתי אותו פעם, כמובן שחטו אותי פה בתקשורת, כל השונאי תורה והיפה נפש. אני אמרתי שבכל דבר שהשם עושה, צריכים לעיין בעמקות מה מסתתר מאחרי הפעולה הזאת. אם השם מגיב בצורה מסוימת, יש תגובה עכשיו,
בתוך התגובה רואים מגיד ראשית מאחרית. רואים איך נגמר הדבר, איך השם המחית מכה, איך שקרה משהו, איך שאיבדנו משהו, איך שהרווחנו משהו. אם מחטטים טוב טוב ומתפללים להשם שיאיר את עינינו, אז רואים באמת על מה בא הדבר. אני אמרתי, יש אדם סוטה, חולה נפש. לצערנו הרב, העולם מלא בחולה נפש. אין יום שלא הכרתי לפחות חולה נפש אחד עד היום. אין יום. אם זה בפנים בפנים, אם זה באימיילים, אם זה בהודעות, אם זה בטלפונים. שלא תבינו אותי לא נכון. חולה נפש זה לא אחד רק שמדבר עם עצמו ועושה פרצופים. חולה נפש זה אדם שנראה עורך דין או רופא, אני יודע מה, שופט בבית משפט. חולה נפש, יש לו שיגעון גדלות, זה מחלת נפש. בכל מצב הוא מנסה לסובב את הסיטואציה כדי להדיר את שמו. עכשיו הייתי באיזה הזכרה במקום מסוים. היו שם כמה אחים צדיקים, כלומר בעלי תשובה וזה, והיה אחד מהם לא שומר מצוות, כלומר הוא לא שומר שבת. כולם שומרים, והוא לא, הוא לא חי בארץ, הוא לא מהשומרים. עשיר כקורח, עשיר במיליארדים. אז נתנו לו לדבר, זה אחד האחים במשפחה. רוב האנשים לא שמים לב לפרטים. אני הקשבתי לכל מילה שלו, ניתחתי אותו. מתוך ה-10 דקות רבע השעה שהוא דיבר, בעצם כל מטרת השיחה הייתה לא לדבר על הנפטר, אביו, אמו, לא משנה מה זה היה עכשיו. הכל היה להדיר את שמו. רק יש אנשים שעושים את זה בערמומיות, שלא מרגישים, ויש אנשים שהם פשוט, איך אומרים, כמו ספר פתוח. אני ואני ובילדותי ואמרו לי ועשו לי והבטיחו לי והייתי עם ההוא וזה ככה וזה הזמין אותי. מספרים כביכול סיפור. כל המטרה של הסיפור זה להדיר את שמם. וגם יש כאלה אנשים שהם הולכים לכתוב ספר על איזה רב מסוים, מבקשים ממנו רשות, ובאמת המטרה שלהם, הרב הזה לא מעניין אותם בכלל, וגם לא הדברי תורה. כל המטרה של הספר זה ה4-5 פעמים שהוא יכניס את עצמו גם בסיפורים. עם איזו תמונה שתיים, שהוא מחבק אותו, לוחץ לו את היד, או שהיו ביחד באיזה מקום בחוץ לארץ. כאילו, אני יד ימינו. זה כל המטרה. אנשים מוכנים להשקיע הון בזה, בשביל רגע של כבוד. איך אמר פעם איזה בחור, איזה רב אחד שמלמד שנים בישיבה, הוא אמר, לא אני, הוא אמר, הוא הודה. לפחות יש אנשים שם גם אגונים, שהם עושים תשובה עם מתוודים. הוא אמר שנים, אני הייתי רם בישיבה, בקושי יש לי מה לאכול, מהמשכורת שהייתי מרוויח. שהיו מזמינים אותי לחופה של אחד מתלמידיי, איך אני אגיע? הייתי לוקח מונית ספשייל בשביל כמה דקות שיגידו ברמקול הרב הגאון, הרם החשוב, ויקראו לי לשבע ברכות ואני אעלה כמו איזה אבל ויגיד איזה ברכה ובלב שלי עכשיו מתנפח. תראה איך כולם עומדים ומוחאים כפיים ומנשקים לו את היד ושרים יחד איתו וביציאה מחכים לו. כמה אנשים יכולים להיות טיפשים. אדם שהוא ירא שמיים אמיתי, בזמן שמקללים אותו ויורקים עליו, בזמן שמנשקים לו את היד ומשתחווים לו, זה צריך להיות בדיוק אותה הרגשה. להפך, שמשפחים אותך ומנשקים אותך ואומרים לך כמה אתה ענק, אתה צריך להרגיש מבוכה ובושה פנימית, שאתה, איך אומרים, לא בא לך לחיות. יו, איזה בושות. אם הוא באמת היה יודע מי אני, בורם הארץ, אין עירת שמיים, איפה הצדיקים האמיתיים ואיפה אני. ככה אדם יראה שמיים צריך להרגיש. ככה, אם הוא מרגיש שהוא משהו חשוב, משהו פה לא בסדר. אדם שאומר, אני צדיק, מובטח שהוא רשע. מובטח. כי צדיק אמיתי לעולם לא יכול להוציא את המשפט הזה מהפה, אני צדיק. אין כזה דבר. אברהם היה אומר, אני צדיק. אמר אנוכי עפר ואפר. דוד אמר, אני צדיק. הם באמת היו צדיקים. בקנה מידה של השם. השם חתם עליהם.
אברהם עבדי, משה ענב מכל אדם, דוד המלך, מלך המשיח. זה חותמת של השם, לא של העיתון, של השבב. חותמת של השם. זאת אומרת, לכל הדעות הם צדיקים, זה השם אמר. אין ויכוח, נכון? ומה הם הרגישו? אפס אפסים. אנוכי אפר ואפר, ואנחנו מה, ואנוכי תולד ולא איש. כלי מלא בתומה, עוד משפטים שאני אפילו לא כדאי לצטט אותם. זה מדהים. מדהים, המציאות הזאת היא מדהימה. התחלתי להגיד, באים אנשים ומתלוננים, כשאתה מתחיל לספר להם איזה חיים קשים עברו אבותינו, כמה סבלו גדולי הרבנים בעולם, מה הם לא עברו, מה הם לא עברו, מאסרים, כל מיני בעיות. הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, שמעתי אשתו היה לה 12 הפלות, נפל לה 12 פעם, אישה נכנסת להיריון ומאבד את התינוק. בסוף בן אחד נולד, בנס, אחד. מישהו התלונן אי פעם בחיים בכלל? בכלל לחשוב שהשם חייב לי איזה משהו. יעקב אבינו איבד הרבה משנותיו על כל מילה בפסוק שהוא אמר, הורידו לו שנה. פחד מוות. תלונה אחת, כמה? זה תלונה אחת, תוריד לו שנה. מה אתה מוריד לו 34? כמה זה היה? 34 שנים. כל מילה שנה? זה הדין? אם ככה, לא שביק חיי לכל בריאה. תאר לך שעל כל מילה של תלונה השם היה לוקח לנו שנה מהחיים, בגיל 13 ושבוע כולנו היינו עוברים מן העולם. כי בטוח, תוך שבוע היינו מדברים יותר מאיזה 100 מילות של תלונה, לא? הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. כחוט השערה. אז באים אנשים תלוננים, כי אין להם את היכולת להסתכל בכמה טוב יש להם כל יום. זה האדם לא מעריך. הוא יעריך ביום שהוא יאבד את זה. ביום שהוא יאבד את זה, אז הוא יבוא ויגיד, מה היה לי? איזה טיפש אני. שהתחננו אליו, יש לך דבר טוב ביד, אל תאבד אותו. הוא לא מסוגל להעריך. הוא לא מסוגל להעריך. אחרי שהוא איבד את זה, הוא מאבד את זה לנצח, מעובד לא יוכל לתקון. מה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא יחזיר את הגלגל אחורה בשבילך? התחננו אליך, שלח לך שליחים, אתה בשלך, שלם את המחיר. כל מעשה קטן יש לו השלכות אינסופיות. אינסופיות. אדם קם באמצע שיעור תורה, יוצא לחצי דקה וחוזר. שתות איזה כוס מים, שירותים, לא יודע מה. מה יש בזה? לפעמים דווקא בחצי דקה הזאת היה משפט קריטי שהייתי צריך לשמוע. אני ראיתי פעם אחת, והיה דבר מעניין. אמרו לי, יש כאן איזה אחת יוצא עם גויה, עוד מעט הוא עומד להציע על הנישואים. הצלחנו סוף סוף להביא אותו לשיעור. תעשה טובה, תדבר על העניין הזה. טוב. איך שהגיע הקטע שיכולתי לחבר את זה לשיעור, רק התחלתי, פתאום קם לשירותים. יצא, אני מדבר, מושך את זה, נו, איפה הוא? נו. 5 דקות דיברתי על זה, אין מה להגיד יותר כבר. סיימתי, נכנס. זה מה שהרמב״ם כותב. העונש הכי גדול לאדם, שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. זה בדיוק מה שקרה עם אותו אחד. השם אמר, איך אומרים, מכילה מכבודכם, לך לעזאזל, לא רוצה אותך יותר. תעוף, לך. מה? כמה הוא כבר היה? בן 30 ומשהו? לא עכשיו אחד בן 70, 60 שנה עושה עבירות. בסדר, 20 שנה רשע, מבר מצווה ועד אותו יום. זהו? כן, הנה ראית. מה, כל אחד מקבל את אותה כמות צ'אנסים? לא כל אחד יש לו את אותה כמות. הפרשה הזאת, היא מסיימת את סיפור האבות, כל תקופת האבות. אנחנו מסיימים עכשיו את ספר בראשית. ספר בראשית, כמה שנים של היסטוריה הוא מתאר, מי יודע?
כמה שנות היסטוריה, מפרשת בראשית עד סוף פרשת ויחי? כמה? 2,200. פרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, פרשה הראשונה בתורה, כמה שנים? 1,400 שנה. כל ספר ויקרא כמה זמן? חודש. כל ספר דברים חודש. פרשת בראשית 1,400 שנה. התורה זה לא ספר היסטוריה. בספר היסטוריה מחלקים את זה שווה בשווה. כל נגיד 50 שנה כמה עמודים. עוד 50 שנה עוד כמה. פלוס מינוס, כן. עמוד יותר, עמוד פחות. לא שייך עכשיו חודש 50 דפים, 2,200 שנה, דף וחצי. זה לא הגיוני, לא? אין מוקדם מאוחר בתורה, אתה רואה שזה לא ספר היסטוריה. הפרשה הזאת מסיימת את תקופת האבות. כמה פרשות בתורה מדברות על אברהם, יצחק ויעקב? הכל ביחד 12 פרשיות. 12 פרשיות. ויחי 34 וגימטריה 17 שנה ראשונות של יוסף וה-17 שיעקב התאחד איתו במצרים, 34 שנים, זה היה החיים המאושרים של יעקב בעולם הזה. ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. מה הבעיה? אני לא מבין, מה? אי אפשר להיות צדיק בלי סבול, מה? חייבים? חייב אונס? חייב שיחטפו לך את הבן החמאס? חייב שיהיה רעב, חייב שתפשוט רגל, שחייב שתלך לחוץ לארץ לחפש לחם, חייב שתברח מאח שלך שהוא בא לרצוח אותך עם צבא, חייב להיות ככה. חייב שאברהם יהיה לו בן ישמעאל, פרא אדם, שילך להילחם, שיזרקו אותו לאש, שאחרי בגיל 99 פתאום נהיה לו ילד, הוא נתחתן בגיל 25, 75 שנה לא היה לו ילד, מרוויח מיליארדים, מיליארדר, ואין לו ילד. והשם עוד מבטיח לו, אל תדאג, יהיה לך בן שירש אותך, זה העבד לא ירש אותך. ובסוף עושה לו תרגיל, נותן לו ילד ואומר לו, יאללה, לך תהרוג אותו. תארו רק אתך, תשבו רק את הצער. דרך אגב, שהשם אמר לאברהם, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. הוא אמר לו, מתי לקחת אותו או לא? אני תמיד שנים לא שמתי לב לפרט הזה. תמיד אמרתי, בעקבות איזה דרשן שאיר את עיניי, אמרתי, תראה, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו אם ללכת בבוקר, אחרי צהריים, בערב, הוא יכל ללכת בשש בערב. נגיד עכשיו שמונה שקיעה, לך בחמש, מה אתה הולך בחמש בבוקר? וישכם אברהם בבוקר. רק לא מזמן שמתי לב שבעצם השם גם לא אמר לו באיזה יום. בפסוק, אין מקרה יוצא מפשוטו, בפסוק לא כתוב שהוא אמר לו מתי ללכת. קח נאי בנך, אמר לו, אין בעיה, קדוש ברוך הוא, אני אקח אותו עוד 17 שנה. תן ליהנות ממנו, לעשות לו בר מצווה. בסדר, הבנתי, אני אעשה את זה בעזרת השם. תן לי עכשיו, איך אומרים, להתאמן. אני עוד לא מוכן נפשית. I'm not ready yet, איך אומרים באמריקה, האמריקאים? תחזור בתשובה, I'm not ready yet, רבי. תגיד לו, בוא, יש לי בשבילך עסקה של מיליון דולר. שמעת פעם מישהו אומר, I'm not ready? דלפון. עובד בזבל. אומרים לו, יש עסקה של מיליון דולר בבורסה, אתה בא? כן, כן, מה צריך? צ'יק צ'ק, כמו אריה. הוא לא שואל, אבל לא יודע מילה, לא יודע ביזנס, בחיים לא חתמתי על צ'ק, כלום. ישר אני בא. כשזה מגיע לחיי נצח, I'm not ready. אני לא מוכן. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, רבנו בחייהם, הוא הסביר לנו את העניין הזה של הגימטריה, שיעקב, על ה-34, ויחי יעקב. אבל תראו שיעקב מגיע למצרים, יעקב אומר, מעט ורעים היו ימי שני חיי. שואלים, אם השם הוריד לו 34 שנים, 33 שנים, אז השאלה היא, חלק מהפסוק זה פרעה שאל. פרעה שאל אותו, בן כמה אתה? למה על המילות האלה גם כן מורידים לו? מה שהוא התלונן, אני מבין.
מילים שיצאו לו מהפה, אבל כשהגוי שואל אותך עכשיו, תגיד בן כמה אתה, אז גם על זה אני צריך שלם? זה לא בידי. אלא, בגלל שאתה כביכול מדוכה ועצוב ואומלל ופנים תשעה באב, ואתה נהיית זקן בגלל שאתה חי בעצבות, על מה מדובר פה? ריבונו, חטפו לו את הילד הצדיק שלו, מה? אם הוא לא יהיה בעצבות, משהו פה לא נורמלי, מה זה? הבן אדם יש לו לב, לא? אנסו לו בת, חטפו לו את הבן היחיד שהוא אהב הכי הרבה. אז מה אתה רוצה, מה? פעם הייתה פה תוכנית בטלוויזיה, משהו מזעזע, מישהו שלח לי קטע מזה, אי אפשר היה להתגבר על זה, אני אומר לכם, סערת רגשות, יום הזיכרון לחללי המדינה, לחללי הצבא, שנהרגו על הגנת הארץ, כל שנה יש בבתי הקברות מאות, אם לא יותר, של הורים שכולים, שהם הולכים לבית הקברות ויושבים מהבוקר עד הלילה בקבר של הבן או הבן שלהם שנפטר לפני 10, 20, 30, 40 שנה, יושבים שמה, מהבוקר עד הלילה. טוב, זה עוד אפשר להבין. והיה שם אנשים בבית הקברות שמראיינים אותם, מהיום שנפטר להם הבן, עזבו הכל, ביזנס, עבודה, כלום. כל יום הם נוסעים לבית קברות מהבוקר ויושבים שם עד הערב כבר 20 שנה. מאמינים כזה דבר? מאמינים כזה דבר? והיה שם איזה אחד קרא לי את הלב לעשר רסיסים. מה הוא אומר? אני חצי יום פה, הבן הזה שלי, ואני חצי יום עם הבן השני שלי שם. שניים הלכו לו. ככה הוא כל יום שם. וכבר נהיה כמו מועדון של חברים, וירות. זה פה, זה בקבר הזה, כל יום נפגשים שם. כל החיים של הבן אדם בבית הקברות. אמרתי בלב שלי, כמה בן אדם סובל מבורות. אלה החיילים האלה, או שהם בגן עדן, או שחזרו בגלגול. עכשיו, אם הוא חזר בגלגול, דוגמה, הוא עכשיו איזה ילד צדיק בישיבה בבני ברק, יושב, מרוצה, מאושר, יש לו הורים צדיקים. אז הוא יושב סתם בבית קברות 20 שנה בוכה עליו, והבן שלו בכלל, התלמיד הכי מצטיין בישיבה. הוא לא עכשיו שמה, עצמות שמה, כן. ואולי הוא בגן עדן בכלל, גמר את התיקון שלו, נפטר גיל 19, נגמר, פחות משנות 20, זהו. אנשים עושים דברים בלי ידיעה, וכל החיים בן אדם סובל. אם היו מראים לו לדקה איפה הבן שלו, אולי מיד הוא היה הופך את זה למסיבה, לא לאבל. הכל היה מתהפך. רבנו בכי אומר, מעט ורעים היו שני ימי חיי, אתה גרמת לפרעה לשאול את השאלה הזאת, גם על זה אתה נענש. אם היית בשיא האמונה בהשם, לא היו רואים עליך שאתה סובל. איך אמר לי הבן דודה שלי, שהוא היה תלמיד של חכם בן ציון, הוא אומר, רק שהיו נכנסים, הוא היה משתתק. אם היית עומד ליד הדלת, היית שומע את הכאבים שהיה לו בשנים האחרונות. רק היה נכנס, מחייך, וזה, חכם אליהו, מה שלומך? רבי, 13 שנה סבל, אבנים בכליות, כיסא מרם, כאבי מוות. הוא אמר למשרתים, כל פעם שאני צועק בהתקפה, תנו אוכל לסוסים. ראיתם סוסים שנותנים להם אוכל, איזה רעש הם עושים? למה? כדי שלא יצטערו בחוץ, ישמעו את הרב צועק מכאבים. לא רוצה לצייר אנשים, גם לא יגידו מה, תעשו רעש. 13 שנה הוא עשה סליחות, תעניות, וידוי כל יום, בוקר וערב וצהריים. 40 יום סליחות, 13 שנה, כל יום תורה, עמל התורה, ים של צדקה הוא חילק. המצב לא השתפר כלום. פעולה של חצי דקה, עברי במקום. בלי לייזר, בלי יחילוב. איך קרה? הוא נגע בשורש הבעיה. הוא לא ריחם על בעל חיים, קיבל עונש. מתי העונש הזה ילך? שתבין, בעל חיים יש לו גם רגשות, כאב, אתה צריך רחמיו על כל מעשיו.
ביום שהוא אמר למנקה, למה את מעיפה את העכברים פה? מה זה, משחקת איתם גולף? מעיפה אותם עם המטטה. ברגע שהוא אמר להר, רחמיו על כל מעשיו, באותו יום הוא עברי. כמה סליחות הוא עשה, כמה תפילות, כמה צריכות, כמה כאבים, מי יודע כמה צדקה הוא נתן בשביל העברי. כלום לא עזר. פעולה של חצי דקה תקנה את הבעיה. זה הרבה לא מבינים, הרבה דתיים לא מבינים את זה. לא יעזור לך שום דבר, תקרא תהילים 7,000 שנה רצוף. אם אתה עדיין גאוותן צרוח, השם לא סובל אותך. לא יעזור לך כלום. כתוב, גבל לב אב, אותו לא אוכל. לא סובל אותו, לא סובל גאוותנים. לא סובל גאוותנים. אבל מה, אני קורא תהילים כל יום 10 שעות, מה? כמה, מה, עד כדי כך אתה לא סובל אותי, מה אני? מה, אני חילוני מסתובב עם הקרס בחוץ בשבת? בחוף הים? מה אני? אני עם סיגריה ושש וגרעינים, מפצח במגרש של ביתר, מה אני? אני בן תורה, מה אני? לומד תורה, אני קורא תהילים, מה אני? אבל אתה לאבטן שם רוח, לא יעזור כלום. קנאי, צהריים, סובל שאחרים טוב להם. סובל. אנשים לפעמים יותר קל להם לקבל את הסבל של עצמם מאשר את העונג של חברם. מכירים את המשל שאחד בא, אליהו הנביא בא אליו, אומר לו, תשמע, היום זה היום שלך. כל בקשה שתבקש ממני תקבל. אבל תדע שכל מה שתבקש אני נותן לאויב שלך כפול. אמר לו, בוא תוציא לי עין אחת. שתוציא לנו 2. אני עם אחת תסתדר, העיקר שלא, לא יהיה אף אחת. שומעים מה הולך פה? רשי שואל, למה הפרשה הזאת היא פרשה סתומה? פרשה סתומה. אין שום רווח בין ויגש לויחי. אז הגמרא אומרת שנסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד שהתחילו לשעבדם. אבל יש לזה סיבה יותר עמוקה. שביקש יעקב לגלות את הקץ, הוא רצה להגיד להם מתי יהיה הגאולה באחרית הימים. הרי יש שתי סוגי גאולה, יש בעיתה, יש אחישנה. בעיתה יעקב אבינו לא יכול היה לדעת, כי זה תלוי בעם, בדורות שיבואו, לפי הבחירה, זה הוא לא יכול לדעת. אבל באחרית הימים, מתי זה יהיה, זה הוא כן יכול לדעת, כי זה תאריך קבוע, השם קבע תאריך לזה. אף על פי שכתוב טיפה חורחן של מחשבי הקיצים, יעקב עמד לגלות להם את הקץ, והקדוש ברוך הוא התערב ובלבל אותו, ולא קיבלנו את התאריך. למה? זה היה סוף העולם. עוד משפט היה יוצא ליעקב מהפה, כל העולם היה נחרב. אין יותר טעם לחיים, לעולם. למה? פשוט מאוד. כל בן אדם היה יודע באיזה תאריך יבוא משיח. דוגמה, אנחנו בדור שלנו עכשיו. בן אדם בן 15 אומר לו, תלמד, למה אתה בורח מהישיבה, מספיק עם האבל הבלים, זה עם האופנוע, זה ככה, זה כל אחד השטויות שלו, הילדים. מה זה? מה היה אומר לאבא שלו, אבא, אתה לא סומך עליי. יש עוד 80 שנה עד שמשיח יבוא. אני סך הכל בן 15. אל תדאג, גיל 70, מבטיח לך. כל הכסף שלי לישיבות. לא זז מהגמרא, עד יום מותי, מקווה 5 פעמים ביום, כל היום תיקונים, מה אתה דואג? יש זמן, יודעים, אתה משיח בא, נתקן, שנה, שנתיים לפני זה, בעד תשובה, מה אתה רוצה? עד רבה, כל העוונות שעכשיו אני עושה ככה בכיף, יהפכו לי לזכויות. אני ארוויח 7 פעמים, אז איפה הבחירה? הכל הלך. הכל הלך. אז באמת, זה דבר מעניין. ביקש יעקב לגלות את הקץ ונסתם ממנו. רבנו בחיי אומר, יעקב אבינו ראה שאותיות ח' וט' אינם מצויות בשמות בניו. אמר יעקב, כיוון שאין בהם ח', כן? ראויים הם שיגלה להם את הקץ.
כיוון שראה שאין בשמותיהם גם אותיות קוף וצעדי, קץ, כן? חזר ואמר, כנראה שטעיתי, נראה שאינם רואים לגלות להם את הקץ. סתר איפה דבריו בעניין זה ולא גילה בבנים דבר. זה ככה רבנו אשר הוא הסביר את זה, אבל יש עוד פירוש לזה, כמו שאמרתי קודם, השם לא נתן שיגלה את זה, ומגלה זה הסוף של הכל. עכשיו יש את הבקשה של יעקב מבנו, אל תקברני נא במצרים, עשה לי טובה, תקבור אותי פה במצרים. מה הבעיה? בארצות הברית היו שני חכמים גדולים באותו זמן, הרב משה פיינשטיין זצ"ל והרב היינקין, והוא אמר אותי דווקא תקברו בניו יורק, אל תקברו אותי בארץ. עכשיו מילא אם הוא היה מקובל, זה דעת הזוהר, לא מביאים גופות לארץ, לפי הזוהר אסור להביא גופות, אל תטמאו את ארצי, על זה מדובר. לפי הפשט כל הזמן מביאים גופות, קוברים אותם בארץ, אנשים קונים קבר מחוץ לארץ שנפטרים, הילדים שלהם מביאים אותם במטוס, לפי הזוהר אסור. נפטרת שם, אתה רוצה להיפטר בארץ, תעלה לארץ לפני שאתה נפטר, שנה האחרונה תעלה, אתה כבר מרגיש את הסוף, תעלה לארץ, אל תמות בחוץ לארץ ותביא, שיביא אותך בארון. אבל יעקב, הוא אומר לו, תדאג, אני סומך עליך, אתה בעל כוח פה, שתדאג שתקברו אותי עם אבותיי בחברון, לא רוצה להישאר פה. אז חזן מביאים לנו שלושה סיבות למה יעקב באמת לא רצה לחיות במצרים. דבר אחד, סופה להיות אפר, אפרה סופו להיות קינים, יש מכת קינים בקרוב. סיבה שנייה, הוא רצה להינצל מגלגול מחילות. מה זה גלגול מחילות? שתהיה תחיית המתים, מה עם כל המתים שנפטרו בחוץ לארץ? הקדוש ברוך הוא מגלגל את העצמות שלהם במחילות מתחת לאוקיינוס, לים, מגיעים פה לארץ וקמים. משום מה, זה כואב. יש כאן איזה צער רוחני לנשמה, שמגלגלים את העצמות, כי עצם זה דבר דומה, מה זה עצם? תיקח אבן עכשיו, תבעת בה, האבן יש לה רגשות. אף על פי שכתוב אבן מקיר תצעק, כאילו האבנים יעידו עלינו ביום הדין. אבל כל אלה משלים כדי להראות לך שאתה לא יכול לברוח מהשם, שהוא מלוא כל הארץ כבודו, כן? אז דבר ראשון, קינים. דבר שני, גלגול מחילות. דבר שלישי, שימו לב טוב, יעשו אותי פה עבודה זרה. למה? כשנחתתי במצרים, הרעב הפסיק מיד, היה צריך להיות 7 שנים. היה 2 רעב, איך שהגעתי נהיה שפע. חזר השפע. כבר כולם יודעים, אני בן ונכד של אברהם ויצחק, המשפחה הכי חשובה בעולם. מה אמר עפרון החיתי לאברהם? נשיא אלוקים אתה בתוכנו. זאת אומרת, כבר ידעו הגויים שזו משפחה חשובה. כל הגויים ידעו. אז יעקב כבר יש לו שם שהוא בא ממשפחה חשובה, והוא בעצמו ידוע כצדיק, והבן שלו זה השליט הכי חזק בהיסטוריה של כדור הארץ. אף בן אדם בעולם, בהיסטוריה, מאדם הראשון ועד היום, לא קיבל מהשם כוח כמו יוסף. 80 שנה הוא שלט, מגיל 30 עד גיל 110. 80 שנה כל הכסף בכדור הארץ, היה צריך את החתימה שלו, את החותמת. הכל הלך לפרעה, והוא שולט בכל הכסף. מחסנים, כוח, משרתים, הכל בעל המאה ובעל הדעה, כולם יודעים את זה. הכל בידיו. נבוכדנצר לא היה לו כזה כוח. פרעה לא היה לו כזה כוח. אבימלך לא היה לו כזה כוח. אלכסנדר מוקדון לא היה לו כזה כוח. כל השליטים שהיו בהיסטוריה, חשוורוש, כל אלה, איזה כוח היה להם? 10 שנים, 20 שנה, 40 שנה, אף אחד, מנשה 60 ומשהו שנה, מנשה, כן, אף אחד לא היה לו כוח בעולם 80 שנה, אין, לא היה כזה דבר.
אז רואים הבן שלו הוא אדם מיוחד, הוא פרעה מחזיק ממנו, טוב, אז יעשו ממנו אלילים, אליל. הרי השם נכביא את מקום פטורתו של משה, הסיבה העיקרית שלא יהפכו אותו לעבודה זרה. היום הופכים רבנים שהיו לפני 100-200 שנה פה בדור, הופכים אותם לעבודה זרה לצערנו הרב. עושים להם עוגמת נפש גדולה, שלחבים לכיסא שלהם, מתפללים אליהם לזיווגים, אומרים שאי אפשר להתחבר להשם בלי להתחבר לאותו נפטר, עושים להם צער נורא בטיפשותם. אז אנשים חסרי שכל, אין מה לעשות, לא כל אחד יש לו שכל בעולם. אדם שיש לו שכל, הוא מאמין שהאדם שנפטר יקשר אותו להשם, מהקבר, מהעצמות שלו, ככה הוא מאמין שאי אפשר להתחבר להשם אלא אם כן יתפלל לאותו רב שקבור פה. אז השם הכביא את מקום תורתו של משה, כי הוא יודע אם יש לו עסק, הוא יודע, הכביא. אז יעקב לפני משה כבר ידע את הבעיה הזאת, הוא ידע, אם אני אקבר פה יבוא ישתחרו בקבר שלי יום ולילה אלה הגויים. אבל אני, יש לי שאלה אליכם, שלושת הסיבות שיעקב היו לו, אחת מהן היא אינה לגיטימית, מי יודע איזה מהם? על אחת מהם אפשר לערער. א', אמרנו קינים, ב', גלגול מחילות, ג', עבודה זרה. איזה מתוך השלוש אינה נכונה? למה קינים אינה נכונה? לא, הקינים יהיו באפר. הוא לא רוצה. לא, מה? כי המכות לא היו בארץ גושן. מה קורה לכם רבותיי? להתעורר. בארץ גושן לא היה את הבעיות האלה. עכשיו אנחנו שמו אותם בגטו, להבדיל אותם מהגויים. איך אמר להם יוסף? תגידו שאתם רואי צום, שהם תהיו בזויים בעיניהם, לא ירצו אתכם. אז אני לא מבין, למה צריך להגיד שאתה רואי צום? מה הבעיה? תגיד שאתה עובד וכל כל אחד והעבודה שלו, זה אני חקלאי, אני זה. מה צריך? מה? ונבקש, רוצים להיות עם המשפחה ביחד, בחלקה שם, בארץ גושן. מה צריך לשקר להגיד שאנחנו רואי צום? מתי משקרים? שאין ברירה. פיקוח נפש, התורה בסכנה, לשם שלום, יש בזה כללים. סתם מלכתחילה לבוא, לשקר, למה באת לאמריקה? מחלה, ניתוח, בשביל מה? באת, תגיד, באת לטיול, מה אתה דואג? בשביל מה נשקר אם לא צריך? אלא ידע יוסף, פרות טמבל הוא לא היה, והוא רואה שאני האח הצעיר, כזה כישרוני, יבואו האחים שלי כל אחד, ישר ייתן להם תפקידים, אתה שר הפנים, אתה שר הביטחון, אתה שר החקלאות, אתה סגן ראש הממשלה, מיד ייתן להם תפקידים. איפה יש יהודים כאלה חכמים? אתם מנהלים את העולם, אתם. אמר להם, אמר, תגידו לו שאתם רואי צון. רק אומרים רואי צון, בא להם להקיע לך. רואי צון? עוף לי בעיניים. עכשיו הם כבר לא רואים, לא רוצים אותך, יהיה קל להתפטר מהם. ומה עם הבושות? מי אכפת לו מהבושות? מתי התחילה השואה במצרים? ותמלא הארץ אותם. עזבו את הגטו, עברו לגור במנהטן. עברו לקהיר, אלכסנדריה, כל המקומות האלה. כל עוד היו לבד בגטו, גן עדן על האדמות היה להם. דמיינו לכם איזה חיים. הם, הבנים, הנכדים, כולם גרים ביחד, יש להם עושר, תקציבים על חשבון הברון. חיים יותר טובים מזה. למה אתה צריך לעבור לתל אביב? אתה פה בירושלים, בהר חומה, אתה בבי השערים, אתה בכל מיני שכונות קדושות. בשביל מה אתה צריך לעבור לשם? ביזניס. אז אמרנו, הסיבה על הקינים היא אינה לגיטימית. אז מה, יש טעות בחזל? מה אתם אומרים? חלילה. בוא. בחזל אין שום טעות. יפה. זה לא מדויק דרך אגב. אתה רוצה שאני אקרא לך את לשון הרמח"ל? אני אראה לך, נראה אם אני זוכר איזה עמוד זה. חכה שנייה, שנייה. תכף נראה.
גם הרמב״ם וגם הרמח"ל הם אומרים שיש דברים שחז"ל זה היה חוכמות כלליות שהעתיקו מהמדענים של אותו דור, ואז המדע היה מאוד מוגבל. אחר כך התברר שמה שהם החכמים של הגויים יתרו אותם. יש גמרא מפורשת, ניצחו חכמי אומות העולם את חכמי ישראל. משמע בחוכמה חילונית היוונים היו לא פחות מחזל, במדע, במתמטיקה, הם היו מתמטיקאים, אסטרונומים, היה להם הרבה חוכמות. מה הראיה שהדוקטורים שלהם היו טובים יותר משל היהודים? מי יכול להביא לי ראיה? נכון שבחזל היו כמה רופאים גדולים מאוד, אפילו בתקופת התנאים וכו', אבל מה הראיה של הגויים היה רופאים לא פחות טובים? מי יכול להביא לי ראיה מאיפה? בחורבן בית שני, אחרי 3 שנים של מצור, רבי יוחנן בן זכאי הלך להיכנע, נכון? הוא בא לקיסר, נכנע, 3 בקשות הוא ביקש ממנו. אחת מהן, תיתנו שהרופאים שלכם ירפאו את רבי צדוק, שהוא 3 שנים בתעניות, הקיבה שלו נהייתה כמו נייר. אז היה להם כל מיני דייסות, הם ידעו, לאט לאט הכילו אותו בצורה מסוימת, והחיו אותו. משמע, מעם ישראל לא היה רופא שיכול לרפות אותו. לכן אמר לו, תביא לנו את הרופאים שלכם. חוכמה בגויים תאמין, מה? היום שיש ניתוחים פה מסובכים, לאן שולחים? לניו יורק, לפילדלפיה, לליברפול. שולחים לגויים, נו. אין בעיה. הגויים הם כמות עצומה של אנשים. אמנם מבחינת אחוזים, הם הרבה פחות חכמים מהיהודים. על כל 1,000, נגיד, יש להם חכם אחד. ואצלנו על כל 1,000 אולי יש 100, אבל כיוון שהם 7.5 מיליארד, מספיק שיש 1 מ-1,000, זה כבר כמויות אדירה של מיליוני חכמים, מבחינת כמות, זה לא סתירה, כן? טוב, נקרא את זה בפעם אחרת שאני אזכר איזה עמוד זה, אבל הרמח"ל במפורש הוא כותב, שהעתיקו דברים מחכמי אומות העולם, שככה סברו אז בעולם, ויש 2 סיבות לזה שהיום לכאורה זה טעות. 1, שהחכמים הגויים טעו, ו2, שהשתנו התוואים. יש דברים שהשתנו בטבע. השתנו. אז נחזור לעניין. אז אמרנו, קינים לא שייך. אז מה הולך פה? תשמעו טוב. תשמעו טוב, טוב, טוב. הרב מגור, רבי אברהם מרדכי מגור, הוא שאל את הקושייה הזאת. והוא נתן לזה הסבר נפלא. הוא אומר, הסיבה הזאת של קינים תלויה בסיבה השלישית של עבודה זרה. כיוון שהמצרים יראו שבארץ גושן אין קינים, רק בשער מצרים, ואני קבור שם, מיד יגידו, הזכות של הצדיק היהודי הזה מנעה את הקינים פה באדמה. בגלל זה יעשו ממני עבודה זרה. זה הסיבה. יפה, נפלא. והתחזק יעקב היושב על המיטה, הגאון מווילנה, הוא אומר שיש קשר ישיר בין ביקורו של יוסף להתחזקותו של יעקב. ידוע, גמרא, בנדרים, למתת, כל המבקר חולה נוטל 1 מ-60 מחוליו. אז מה הבעיה? כל אחד ילך 60 פעם לבקר את החולה, ונפטר הבעיה, מה? כל 5 שעות ילך. מה אתה עושה, משה? חוזר לבית חולים. היית אומר 5 דקות. אני צריך עוד 1/60. עוד פעם עולה, עוד 1/60. בסוף המחלה יעבור עליו, מסכן. מה הכוונה נוטל 1/60? מי יודע? האם זה באמת עובר לחולה, או שהוא נוטל וזורק? מה אתם אומרים? אפשר להגיד, 1/60 מהמחלה זה כלום, זה לא ישפיע עליך. אבל 10/60 זה כבר יכול להעביר את המחלה אליך. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה בכלל לא בא עליי. אני רק באתי, חיזקתי אותו, ירד לו 1/60 מהחולי. פעם הבאה שאני אבוא, זה לא כבר 2/60. עכשיו יהיה 1/60 ממה שנשאר. ואחר כך 1/60 מה שנשאר. לא מכל השלם, אז זה אף פעם לא ייגמר. זה תמיד יישאר.
תראו מה זה, תראו דבר מעניין. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם ויחבק להם. רבי שמחה בוני מפשיסחה, בסוף ימיו נהיה עיוור, סגי נאור. יום הכיפורים הביאו לפניו תנחדים, שיברכם לקראת היום הקדוש, חיבקם, נשקם. תחילה, וכך אמר, אצל יצחק אבינו אנו מוצאים, שלאחר שקעו עיניו, אמר ליעקב בנו, קשנה ושקע לי בני. ככה אנחנו רואים אצל יעקב לעת זקנתו, ועיני ישראל כבדו מזוקן, ויגש אותם אליו, את אפרים ומנשה, כן, וישק להם ויחבק להם, וכל כך למה? כי בשעה שאדם מבקש להתקשר עם זולתו, די לו לשם קש בחוש הראייה, לא צריך נגיעות, לא צריך כלום, מספיק שאתה רואה אותו, נהיה קשר נפשי ביניכם. לא סתם אומרים אסור להסתכל בפניו של אדם רשע. יש כמה דברים שמקשרים בינך לבין הבן אדם שלפניך. אחד, מבט עיניים בעיניים, נהיה קשר רוחני, נהיה קשר ביניכם. שתיים, לחיצת יד, יד ויד, ידיד, י' ד' י' ד' ידיד. י' ד' זה 14, י' ד' זה 14, ביחד גימטרי הכוח. שניים שלוחצים יד, זה ברית, זה כוח הרבה יותר מכל אחד לבד, כפול שתיים. מה עוד? אוכלים ביחד. מכירים את המשפט החילוני, הדרך לליבו של הגבר עוברת דרך כבתו? מכירים את זה או לא? אישה יש לו איזה בוחרי טובה, עשה לו אשפולו, אני יודע מה, גוג'גוג'ה, כל מיני דברים טובים. כל מיני שומני כבס ושיזיפים, לא יודע מה. והוא כל היום לקק את האצבעו, מתאהב בה. מכילה אותו, מטפלת בו, ככה זה עובד, מה? גם בביזנס באמריקה שרוצים לסגור עסקה, תמיד זה בלאנץ'. זה לא, כמעט ולא נפגש. Let's go for lunch and talk about it. הולכים, אוכלים, איך אומרים, נקשרים אחד לשני וסוגרים עסקה. אז הוא אומר, מספיק לחוש הראייה. אבל כשהאדם לא עלינו מאבד את חוש הראייה, אז חייבים חיבוק ונישוק. צריך את חוש הריח, חוש המישוש. כמה חושים יש באדם? מי יודע? מה הקשר בין החושים לתפילין? מי יכול להגיד לי? בראש של האדם יש תפילין שמחולקות לארבע פרשיות, לא פרשייה אחת. ביד הכל על פרשייה אחת ארוכה. בראש יש ארבעה חושים, ביד יש את החוש החמישי. בתפילין זה מחולק כל אחד לפי חוש, ראייה, פרשייה, חוש הריח, פרשייה, טעם, ריח, שמיעה. ארבעת החושים בראש. בראש זה מחולק לארבע. חוש המישוש ביד, אז הכל על חמישה. כנגד המוח, וכנגד הלב, כנגד המוח וכנגד הלב, לשעבד את הלב שזה המרכז של היצר הרע, שומעים? ואת המוח שזה המקום של הנשמה. אתם יודעים, יש כלל שהרבה לא יודעים אותו, אפילו דתיים. רק בשביל זה שווה לכם לבוא ולהקשיב לזה היום הלילה. יש כתוב, שומר מצווה לא ידע דבר רע. ביני לביניכם, זה נכון או שזה צ'יזבט? מה אתם אומרים? אנחנו כולנו שומרים מצוות, לא? כמה מכות אנחנו חוטפים? כמה פעמים אתה חוטף רפורט במשטרה בזמן שאתה בדרך לשיעור תורה? תופס אותך איזה נודניק, מחזיק אותך חצי שעה, סיר! Driver's license and registration. I'm in a rush. Your problem. תביא ניירות, רישיונות, שף פה, מחזיק אותך עד שאתה מגיע חצי שעה באיחור. אז מה זה? בן אדם עכשיו עשוי בזיכוי הרבים. כתוב שלכם מצווה אינה ניזוקים בהליכתם ובחזרתם. ואתה רואה למציאות שזה כן קורה. מה? אתה לא יכול להתכחש למציאות. אין מקרה יוצא מפשוטו. אי אפשר להתכחש למציאות. אז מה זה שומר מצווה לא ידע דבר רע? אבל מה שזה, למה?
לפי זה, כל מי ששומר מצוות, לעולם לא היה צריך שיקרה לו שום תקלה. ואתם שנינו יודעים שזה לא בדיוק מדויק, בלשון עמתה. אז מה זה, אז מה הפשט? תמיד זה רק טעות לכאורה, לא לשכוח. עוד שנייה נבין הכל, אבל זה רק לכאורה, כן? אז יש הבדל בין אדם שמכניס את עצמו למקום של סכנה, והרי כתוב שאם השם עשה לו נס, הוא מנקה לו מהזכויות. אז מה הרווחת בזה? בסוף אתה מפסיד. זה כמו שקיבלת הלוואה עכשיו. זה לא מתנה. לוקחים את זה ממך בסוף. אז מה עשיתי בזה? עדיף כבר היה להיענש עכשיו, מאשר ייקחו לי מהזכויות של העולם הבא. אז כתוב בגמרא, במקום ששכיח חזק, במקום שלא שכיח חזק, תלוי. אם מקום הזה, לא, אין שם מציאות של זק, מותר ללכת לשם, מותר להיכנס למקום של סכנה. כי לא ברור שיהיה זק. אבל אם זה מקום ששם יודעים, זה הרלם, 2 בלילה אתה נכנס, אתה לא יוצא משם. או שתצא משם עירום ועריה. זה מסוכן להיכנס לשם. עכשיו האדם ייכנס לעזה, מה? ילך עם כיפה וציצית. מה הסיכום שיחזור? זה מקום של סכנה, לא? מותר ללכת לשם? מותר לסמוך על הנס? אסור. כי אם אתה הולך, אתה גם מאבד מהזכויות. מה שלא יהיה אסור. אתה מטריח את השם. לא צריך לשנות מגדרי הטבע בשבילך. אמר, אבל מה אם שאומר מצווה לא ילד דבר רע? אני סומך על זה, זה דברי חז"ל, מה? זה לא אני על דעת עצמי הולך לעזה. אז תסביר לי, חז"ל לא ידעו את הפסוק הזה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם? ידעו את זה, נכון? אז למה הם כתבו לנו בגמרא שאומר מצווה לא יהיה דבר רע? התשובה היא, רבותיי, יש 2 סוגי סכנה בחיים. מי יודע מה הם? יש סכנה מציאותית, טבעית, טבע, ערבים, מזג אוויר סוער, שלג, קרח, קור, חום. ויש סכנה סגולית. סגולית, בשר ודגים, עברת מתחת לגשר עם מים ואדי ריק, כל מיני דברים שזה סכנות סגוליות. הן לא תמיד מובנות בשכל אנוש. אכלת זיתים, זה גורם לזיכרון להיפגע, זה גם סכנות. מה שאומרים שומר מצווה לא יהיה דבר רע, זה אך ורק בסכנות הסגוליות. לא בסכנות מוחשיות. אם עכשיו זה מקום שיורים, טטטטטטט, ואתה נכנס לשם, סיכוי גדול שתמות גם אם אתה שומר מצוות. סיכוי גמור. אחד שאלת הרב אלישי, ואני הולך לתת שיעור תורה במקום של ערבים שם, ליד ההתנחלויות. ממש סכנה שם. מותר? ואמר לו, לא. אומר, אבל מה אם שומר מצווה לא ידע דבר רע? אומר לו, זה בסכנות סגוליות, לא בסכנות מוחשיות. גם אם תנצל, יורידו לך מהזכויות. שומעים? מקום של סכנה. אני זוכר, היה פעם איזה צדיק אחד מפורסם פה מארץ. הוא בא לניו יורק ל6 חודשים, היה אינתיפאדה פה, על הגן. או שירו טילים, לא זוכר מה זה היה. שאלו אותו, כבודו ירד מן הארץ? אומר, לעת אתה. אומרים לו, למה? אומר, הארץ זה מקום של סכנה. אסור להיות שם. עד כדי כך. עבר לברוקלין. 6 חודשים חזר לפה. מציאות. אבל יש עוד עניין מעניין מאוד. תשמעו אותו. כל זמן שהסיכון בדבר מסוים אינו ידוע. אינו ידוע. לא ידעו שהחומר הכימיקלי הזה מזיק לבריאות. עד לפני 30 שנה לא ידעו שסיגריות גורמות לסרטן והורגות. להפך, עוד סברו שזה עוזר לקיבה, מזרז את היציאות, שחשבו שזה בריא, בעשן. פתאום התחיל להתברר יותר ויותר שאין סכנה יותר גדולה מסיגריות. מיליונים בעולם כל שנה מתים מזה, מיליונים. גם בארץ אלפים כל שנה מתים רק מזה.
כל עוד לא ידעו, ואחרי שידעו, יש הבדל בהנהגה של השם או לא? מה אתם אומרים? איך השם ינהיג שלא יודעים שיש סכנה ממשהו מסוים? וברגע שמתגלה הדבר לעולם, איך השם מגיב אז? התשובה רבותיי, כל עוד שלא ידוע שיש סיכון בדבר מסוים, השם שומר את האדם. שנאמר שומר פתאים השם. אך לאחר שהתגלה הסיכון, צריך האדם לשמור על עצמו. שומעים? ואין שום סיבה שהשם ישמור עליו. אני אתן לכם דוגמה. לפני כאן, נגיד, 100 שנה לא היה חיסונים. לא היו חיסונים. האדם יכול לקחת לקבל איזה מחלה, שפעת, לא יודע מה, ולמות. הבעבועות, אנשים מתים מזה. בסוף המציאו איזה חיסון, חיסנו את האנשים והפסיקו למות. אז עכשיו, וכיוון שלא יודעים שדבר מסוים גורם לאדם להיות חולה או שגורם למוות או כל הדברים האלה, אז השם שומר פתאים השם. אתה בתמימות עם השם, אתה אפילו לא מודע לזה, עוזר לך. העולם לא יודע שמזה מתים. אז השם עוזר לצדיקים על זה. ברגע שזה יתפרסם לעולם ועכשיו יודעים להיזהר מזה, אז הגנה המיוחדת שהייתה לך מיד מסתלקת. צריכים לדעת את זה. יש הרבה אנשים, הם כל החיים שלהם בנויים על להסתמך על השם, על הנס. הם לא יודעים שזה לא, זה לא טוב, כי במקרה הכי גרוע, במקרה הכי גרוע יקרה לך משהו, במקרה הכי טוב ינקו לך מהזכויות. ולכן אדם צריך לדעת את זה. לפעמים אדם מבקש בתפילתו מהשם דברים שטובים לו, אבל רעים לאחרים. או דברים שהוא חושב שטובים לו, אבל באמת הם רעים לו. או שהשם יסיר ממנו מכשול בחייו, בשעה שכל סיבת בו של האדם זה לעולם הייתה להתמודד עם אותו מכשול. לפעמים אדם חולה, נולד בעולם חולה. כל החיים שלו הוא בוכה להשם שהמחלה תלך. נולד איתה מחלה גנטית. תעזור, שימציאו תרופה, נגיד אחד נולד עם סכרת נעורים, לא עלינו. זה פוגע מאוד בשידוכים. אפילו צדיק, תלמיד, ישיבה, הכל, רק שומעים על זה בשידוכים, 90% מהאופציות ירדו. אז מה עושה הבחור הזה שיש לו את זה? מגיל 12-13 שהוא מתחיל לחשוב על העתיד, הוא מתפלל יום יום להשם, או שירפא אותו, או שימצא תרופה. לכל העולם, למי שיש את זה. אומרים שכבר מצאו איזה משהו עכשיו, עוד מעט כבר לא יצטרכו זריקות בעזרת השם. טוב. רק מה? לפעמים כל הסיבה שהוא בא לעולם זה אך ורק בשביל המחלה הזאת. לחיות איתה 40-50 שנה וזהו. זה כל התכלית שלך. שלחתי אותך עם המחלה הזאת עבור סיבה מסוימת. לך תבין עכשיו. אז אתה מתפלל לי שאני אקח את זה. אם אני אקח את זה, אין לי מה לעשות אותך בעולם. אני לוקח אותך מהעולם. מכל העולם, כל הסיבה ששלחתי אותך לפה זה בשביל זה. לפעמים אדם יש לו ניסיון קשה בחיים, קשה מאוד. בגיל הנאורים פיתתה אותו איזה בחורה, לא יודע, איזה תיירת, לעשות איתה עבירה. ועכשיו העבירה הזאת תקבע לו את כל החיים. או שהוא יעשה את העבירה והוא גמר, או שהוא לא יעשה והוא יעלה לשיא התהילה. זה מה שכתוב, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, או יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. מה הפירוש? אם יעשה את העבירה, נדבק באיידס עכשיו, זהו, הלך לו החיים. כבר לא התחתן, לא יהיה לו ילדים, מצורע בכל מקום. חיי גיהנום יש לו. על 10 דקות עבירה. ואם נמנע מן העבירה, מפה הוא עולה לגדולה, כמו יוסף. ברח. יוסף, באמת, באמת מישהו חותר אל האמת, הוא חצי נכשל בעבירה. כי הארי אומר שיצאו לו 10 טיפות של זרע מהאצבעות, ברח, פקע אותם באדמה וכו'. אז מי אמר שזה עבירה? אדם היה לו ניסיון, היצר הרע שלו התגבר, הוא ברח כדי לא לעשות עבירה, אז יצא לו בכל זאת. זה אנוס. צודק או לא? מה אתם אומרים? אבל חז"ל לא מסכימים איתי. הלוואי שהם מסכימים.
כי כתוב שיוסף היו צריכים להיות כל השבטים ממנו לצאת. בסוף יצאו ממנו רק אפרים ומנשה. העשרה שבטים האחרים שצריכים גם כן לצאת מהנכדים שלו, לא יצאו בגלל העשר טיפות האלה. לך תבין עכשיו. לך תבין. אולי הסיבה שהוא לא אנוס, כי אבא שלו בא להציל אותו, ראה את דמותו של אביו. מה הכוונה שיוסף ראה את דמותו של יעקב? שבאמת יעקב התגלה אליו? או שפתאום הוא רק נזכר בו, באבא הצדיק שלו? זמננו עוזל. כתוב בפסוק, ויברך את יוסף ויאמר, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. זה תמוע. למה כתוב ויברך יעקב את יוסף, אבל אנחנו בכלל לא מוצאים שיעקב נתן ברכה ליוסף בכלל. הוא נתן את הברכה לשתי הבנים, לאפרים ומנשה. ככה בידיים מצולבות. מה זה המלאך הגואל אותי? על איזה מלאך מדובר פה? מי זה המלאך הזה הגואל אותי מכל רע? הוא יברך את הנערים. ואיפה הברכה שיוסף קיבל? תשובה רבותיי, מה זה המלאך? להשם יש מלאכים, הם משרתים בבריאה. אחד רפאל, זה של רפואה. גבריאל, מיכאל שר ישראל, גבריאל, אלה מלאכים של עם ישראל. כל מלאך והתפקיד שלו, כן? כל פעם השם שולח לי מלאך להציל אותי, גואל אותי, שומר אותי בדרך. אבל מה שייך עכשיו הברכה של יוסף? הברכה הייתה לבנים שלו, לא אליו. תשובה, בני בנים כבנים, ובנים זה כמו אתה, מה זה בנים? כמה פעם ראינו בתנ"ך שהבנים קיבלו את השכר על המצוות של האבא, זכות אבות. ככה הרבה פעמים ראינו כזה דבר. יש דבר שאדם רוצה יותר מלראות את בניו מצליחים? ודאי שלא. הגאון מווילנה על הפסוק וידקו לרוב בקרב הארץ, הוא אומר, מתי ניתנה הברכה לאפרים ולמנשה? רק בשעה שישבו בתחומי ארץ נחלתם, ולא קודם לכן. ולכן במפקד שבטי ישראל במדבר איננו מוצאים שבני אפרים ומנשה עלו במספרם על המצוי בשבטים אחרים, אבל שהגיעו לארץ קוראים בספר יהושע על ריבוי מספרם של בני יוסף, שכתוב וידברו בני יוסף את יהושע לאמור, מדוע נתת לי נחלה גורל אחד וחבל אחד ואני עם רב, עד אשר עד כה ברכני השם. תכף תראו קושייה ואולי תעזרו לי להבין אותה. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח את הנביא יחזקאל לפני 2600 שנה, הוא לקח אותו לאיזה ואלי, לאיזה עמק, ואמר לו, אתה רואה את כל העצמות האלה? כן, התחיינה העצמות האלה. היו שם אלפים של גופות, עצמות, שלדים. הוא אמר לו הנביא, במקום להגיד לו, בטח, איזה שאלה. אם אתה רוצה שיחיו, יחיו, מה? אתה מביא אדם מטיפת זרע, אתה לא יכול להביא משלט? מה השאלה? הנביא היה צריך להגיד להשם, ודאי שיכולים לחיות. זה מה שאני הייתי עונה, זה מה שאתם הייתם אומרים, זה מה שמוחמד היה אומר. כולם היו אומרים את זה. כל אדם שהשם פונה אליו ומראה לו שלד, אתה חושב שהשלד הזה יכול לקום וללכת? מה נענה? ודאי. היפלא מהשם דבר. רק הנביא, אחד מגדולי הנביאים, מתחכם בתשובתו. אתה ידעת, הוא אומר, אתה יודע, אני לא יודע, אתה יודע. איזה מין תשובה זאת? זה בגן ילדים יודעים יותר טוב לענות. איך הנביא ירמיה שואל את השם, מחילה שאני שואל, אני לא בחס וחלילה להקנית,
איך דרך רשעים צלחה? מה אתה שואל כזו שאלה? זה בגנון יודעים את התשובה. זה פרשת ואת חנן, שלושה פסוקים אחרים, משלם לרשע אל פניו לאבידו. והרי מה, אתה נביא, אתה שואל שאלות של כיתה ג' נו, תסבירו לי עכשיו, מה הנביא חזקאל אומר להשם, אתה ידעת? הוא שואל אותו, מי היו העצמות האלה? מי הם היו? אז מה כתוב כאן? שהם באו לארץ ומתרבו. התקיימה בהם הברכה והדגו לרוב בקרב הארץ. הם מתו במדבר, הרגו אותם. שתי שאלות יש כאן. שאלה ראשונה, איך בכלל הם הצליחו לצאת ממצרים לפני הזמן, חודשיים לפני הזמן? מה, מי שרצה לצאת מאושוויץ אמר לו, הנס, פתח לי את השער, אני נמאס לי מהמקום הזה. תן לי ללכת. מה היה אומר לו? בוא לפה אותך, עכשיו אנחנו מחסלים בצורה שאתה עוד לא חלמת על החוצפה שלך. מה זה תן לי ללכת? איך פתאום שבט אפרים ברחו ממצרים? מה זה פה? עשו מבצע קומנדו? מרד גטו ורשה? מה היה פה? הם היו בעבדות או לא היו? אם הם ברחו, אז למה כולם לא ברחו? קומבינות מיוסף. איזה קומבינות? הוא היה בן, הוא היה מלך מצרים, זה היה לו קשרים. יפה. ראיתי איזה מדרש מעניין, שהם לא סבלו בעבדות. אבא שלהם היה יוסף, תשמע. אמנם כתוב, היקום מלך אשר לא ידע את יוסף, אבל העם כן ידע את יוסף. העם ידע את יוסף. הם לא סבלו. אני משבט אפרים, יש לי תעודה, אני הבן של יוסף. אני נכד של יוסף. היו ביניהם חופשיים. אלה הקרובים. אז מה קרה? היה להם נדלן בארץ ישראל. היה להם נדלן. הם היו הולכים וחוזרים כל הזמן לאסוף את השכר דירה. לפני שכחלון נכנס לעניינים. הם כבר היו באים ולוקחים. אז ככה היו הולכים, חוזרים, היה להם תעודה, איך אומרים? נכנסים ויוצאים חופשי. אתמול הלכתי לתת דרשה בכלא מעשיהו. מי היה שם בפנים פעם? דרי היה במעשיהו? קצה במעשיהו? אולמרט שם עכשיו, זה אני יודע. אני דווקא ראיתי רוצחים וכל מיני אחרים שם. אנשים 37 שנים בפנים. 26 שנים, 37. בקיצור, הייתה לי את אחת ההפתעות הכי מדהימות, ואולי, איך אומרים, מצד אחד נעימות, מצד אחד לא כל כך. מה הפירוש? ננסה להסביר. אני עכשיו אומרים לי, בוא תדבר בתוך מקום, בצוהר, יש שם כל מיני אנשים, טוב? למה לצפות? אתה מדמיין כלא, אתה לא יודע בדיוק למה לצפות. אני נכנס, הרב שמע, אחרי כל הבדיקות, לקחו מאיתנו הכל, שיתו לנו הכל, לא נשאר כלום. כמובן אפשר לצלם, כלום. הרב שם אומר, את הרב הדרשן, אין צורך להציג. אמרתי, מה, אני גר באמריקה, בתוך הכלא, אין צורך להציג. כולכם כבר מכירים, שמעתם, מה מתברר? יש כבר דיסקים בתוך הכלא, רבותיי. הדיסקים שחילקנו הגיעו לכל חור בכדור הארץ. אז כבר חלק מהם חזרו בתשובה מהדיסק. בזמן שהייתי מדבר, שהייתי מספר איזה קטע, אני רואה חלק מהאסירים כבר ממשיכים. ימשיך כבודו. כבר יודע את הסיפור. אז אחרי שנתנו שתי דרשות בשני אגפים שונים, זה שירגן את כל הביקור, אמרתי להם, אני רוצה שתביא גם את ראש הממשלה לשעבר, אולמרט. אמרו לי, מה, השתגעת פה? אין לאף אחד גישה לאולמרט, לא הסוהרים, לא אף אחד, הוא באגף מבודד, אין לו מגע עם אף בן אדם. אף אחד לא יכול להיכנס אליו יותר. רק כמה אנשים בודדים, מפקד כל בתי הסוהר, שר מסוים, אין הרבה שיכולים להיכנס אליו, בקיצור. למה? אני אגיד לכם, יש לי שאלה אליכם. מי יכול, בוא נראה לי פיקח פה. איך אולמרט, אם היה נבל, אם הוא היה נבל, איך אולמרט יכל להשתחרר בשנייה מן המאסר? היה אומר להם שהתחיל כל החקירה. חבר'ה, עשיתי כמה טעויות,
כל החומר שלי כבר אצל עורך דין מסוים באירופה, איך שאתם תתחילו איתי, הוא משחרר הכל באינטרנט. נגמר הסיפור, אף אחד לא יכול לגעת בו. אני אומר, תשכחו מזה, בסדר, לקחתי, שילמו לי, בסדר, אני לא תלית שקולת חלק, אל תתחילו איתי, אני משוגע, צערו, איפה הוא? זה מה שהיה עושה, מה הם עושים? מזל שהוא לא נבל. יש אנשים, היו עושים את זה, מה אתם חושבים? פוחדים עכשיו לשבת שש שנים בכלא, מה? הוא חי בווילה, בטירה, סיגרים קובנים, כל כוס יין $10,000. שים אותו עכשיו באיזה תא כזה, מכת מוות של הבן אדם, אומר, תעמוד נפשים פלישתים, אני שורף את כל המדינה יחד איתי. הרב מעיד שהוא שם. אז זה בסדר, אתה רואה? כבר היה עד שומר שבת שהעיד. אז אמרתי לו, אז מה, באתי עד לפה ואתה לא מביא את אולמר? ואני אל תדאג, נכניס לו את הדיסקים על הבוקר. היום בדקנו, אולמר קיבל את הדיסקים. בואו נראה מה יהיה עוד חודש עכשיו. אתם צוחקים? יום אחד הייתי בקנדה, בבניין אש התורה בטורונטו. אחרי הדרשה באה איזו אישה קנדית, יהודיה. רבי, רבי! כן, מה? Pray for Jonathan! תתפלל על ג'ונתן. חשבתי, זה הבן שלה, מאיפה אני יודע מי זה ג'ונתן? אני אומר לה, מי זה ג'ונתן? פולארד! מאיפה זאת בא לי עכשיו ג'ונתן פולארד? אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, אתה עשית אותו דתי! מלל עליו, שהתשחררו אותו. אמרתי לה, אני? איפה, מה לי ולא? אנחנו הבאנו לו את הדיסקים, הוא שמע הכל, הוא נהיה שומר שבת, כיפה, זקן. זה מדהים. השם לא שולח בן אדם לתוך בית סוהר, ממעמקים, ומביא לו לשם את הכלים, כדי שיוכל לחזור בתשובה. כי כנראה, הוא לא היה יכול במקום אחר לחזור בתשובה. רק שם. יגאל עמיר, יש כאן מישהו שהוא תלמיד חכם יותר גדול מיגאל עמיר? שיקום. יגאל עמיר נכנס לכלא בור ועם הארץ. היום הוא רב גדול. הוא גמר את כל השס. בכלא, כל השולחן ערוך. וגם זכה להקים בית. בא איזה אחד עד לכלא, יגאל, I love you. התחתן, זה אמריקאית אחת, נולד לו בן גם. כמה אנשים הורגים את עצמם, אחד שלח לי היום הודעה, כבוד הרב, אני נכנע. לא הולך יותר לשידוכים. זה יותר מדי שובר לי את הלב. בחור בן 27, גמרתי עם זה, אני אמות רווק. הודעה היום שלח לי אחד מברוקלין. בחור קפקזי, אמריקאי. התייאש, כנראה הלך ל-20-30. אני אגיד לכם, מי שרוצה סגולה להתחתן, סגולה, בדוקה, תצמד לרב שמחזיר אנשים בתשובה. תוך חודשיים אתה מתחתן. מי יודע למה? אה? מה עוד? הרבה בחורים ובחורות. לא. לא, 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 לא. לא הבנתם בכלל. לא הבנתם בכלל. השטן, כדי שלא תעסוק בזיכוי הרבים, יביא לך את מי שאתה רק רוצה מתחת לבלטה. העיקר שאחרי זה, איך שתתארס, תגיד לך, לסן, עד כאן זיכוי הרבים. עכשיו מתחתנים, אני רוצה אתכם כל ערב בשש בבית. אתם לא מאמינים? תשמעו אותו סיפור. יש איזה אחד, בחור פרסי, במשפחה עשירה, היה בן 30 ביום שהוא התקשר אליי. אומר לי, היה סוכות, חול המועד סוכות. אני בדיוק יוצא מהסוכה, בדשא שם ליד הבית, הטלפון צלצל. אני מרים את הטלפון, שלום, זה וזה. כבוד הרב, הוא גר בעיירה של פרסים עשירים בניו יורק. אומר לי, אני הגעתי למסקנה, חבל פה לבזבז את הזמן מכל הדרשות האלה, אף אחד פה לא חוזר בתשובה, צריכים פה מפציץ. אני רוצה להתחיל להביא אותך לפה, פעמיים, שלוש, כל שבוע, לעשות פה מהפכה, את כל הנוער להחזיר בתשובה. אני אקח מוולפסון תקציב, המיליארדר וולפסון, אני מקורב אליו ואני אקנה בזה אוכל, נביא כיסאות, כל, אל תדאג, כל מה צריך יהיה את הכסף. אמרתי לו, יאללה, אני איתך.
עבדתי חודשיים וחצי איתו, כל יום יומיים שיעור, בום בום, מפציצים, פעילות בגודל של הבית כנסת, איזה בית כנסת יפה וגדול, ככה הסלון שלהם. בתים עם כזה סלון, לא בלי הגזמות, כזה גודל. כאלה בתים יש שם, כל בית 20-30 מיליון, בריכות, מפלים, מתשעות, כאלה בתים שם, פרסים יהודים. עושים שם דרשות, באים אנשים, מתחזקים, מתחילים לשמור שבת. אחרי חודשיים וחצי, פעם, התארס. אבל למה אני מספר לכם את הסיפור? תשמעו טוב מה הוא אמר לי. אומר לי, מגיל 20, עד היום, 10 שנים, יצאתי עם יותר מ-500 בחורות לזיווגים, לשידוכים, לפגישות. 500 בחורות, אחד לא יצא. חלק לא רצו אותי, חלק אני לא רצו. לא הצליח, 10 שנים תיאשתי מהחיים. רק התחיל להזיז עניינים, סרטן אמר, ריבונו של עולם, אני נכנע. אני מסיר את התנגדותי. בדרך כלל, כשהשם רוצה לתת לאדם משהו, הסרטן קופץ, אובג'קשן! מה זה? מה הולך פה? לא מגיע לו? מה? מי הוא בכלל? אז מתחילים דיונים בשמיים, מגיע לך, לא מגיע לך, צריך איזה זכות. כמו שהסרטן אמר, עלה לעובדי עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה. לא כל אחד יש לך זכות שיפתחו לו את הים, מה זה פה? מה זה העולם הזה? מה שכרה? אלה בוכים, מתלוננים, המצרים בדרך, אחד אין לו אמונה, איך תפתח להם את הים? במה הם עדיפים על הגויים? נחשון נכנס, תתתם הם הגיעו לו עד לכאן, כולם קיבלו ביטחון, מפתח הים. הסרטן לא היה לו מה להגיד. אותו דבר זה, 500 פעם, השם אומר, נו, צריך לחתן אותו. הנער, שאתה אומר, מצטער, הוא עושה עבירות. מצטער, הוא לא זה, מצטער, הוא לא מתאים, מצטער, הוא לא מוכן. יום אחד הבן אדם החליט לעשות מהפכה של תשובה, חודשיים הוא עבד, התחיל לצאת לשידוכים, עוד שבועיים שלוש, התארס. מהרגע שהוא התארס, אפילו לטלפון לא היה עונה לי. לא, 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 לא מגזים. אתם טלפנו, לא היה עונה, מהבושה, כאילו מה, אני לא יכול לבוא עכשיו. אני עכשיו עם אהובתו החדשה. סגולה בדוקה. אותו דבר בביזנס. מי שלא הולך לו בחנות, הוא יושב ולא נכנסים קליינטים, ישר תתחיל ללמוד גמרא, תראה איך נכנסים חמישייה. או שאתה קורא תהילים, תראה איך פתאום מתחיל החנות להתמלא. למה עדיף שיהיה לך קליינטים כל היום, שלא תלמד דף אחד גמרא. סגולה בדוקה. תראה איך כל שנייה שלך הפרעות. מוצאי שבת הייתה לי דרשה בקריה המוזיקלית, האקדמית, בקריית אונו. מוצאי שבת. שעה 11 בלילה, מקום גדול, עוד יותר יום יפה, מפוצץ במאות אנשים. 11 בלילה. אני שואל אותם, רבותיי, מישהו כאן יכול להגיד לי למה עדיף להיות בן אדם ולא חתול? כולם מסתכלים ככה. תנו לי סיבה אחת, כתוב בגמרא, מותר האדם, חז"ל אומרים, אומרים בתפילה כל בוקר, מה חז"ל אומרים? מותר האדם מן הבהמיים, מלבד הנשמה הטהורה, שהיא עתידה ניתנת לחשבון. מה זה מותר? מלשון יתרון. אין שום יתרון לנשמה, ליהודי, בעולם הזה, על בעלי החיים. מלבד הנשמה, שהיא בסוף תיתן דין וחשבון. איזה מין יתרון זה? אמרתי את זה לאסירים. זה יתרון להישפט על ידי שופט שישלח אותך ל-20 שנה מאסר? איזה יתרון יש בזה? אני אפילו להיות קוף. עושה מה שבא לך, אין חוקים, אין כלום. איש הישר בעיניו יעשה ונגמר. איזה מין יתרון זה שאתה צריך ללכת להישפט? בין בעולם הזה, בין בעולם הבא. אז עניתי להם, אתם יודעים מה ההבדל? פה כולכם משפטתם למאסר, ביום שבאתם לבית המשפט היו שתי אפשרויות, שלוש. אפשרות אחת שתיצאו חפים מפשע, ותישארו בדיוק במצבכם. לא עליתם, לא ירדתם. אפשרות שנייה עונש קל, אפשרות שלישית עונש קשה. לצאת נזכרים לא היה סיכוי. לא עכשיו היה מציאות שהשופט יגיד, תשמע, מצאנו אותך חף מפשע, קח מיליון דולר על חשבון ביבי. זה לא היה אופציה כזאת, נכון? אבל בשמיים זה לא ככה.
מה זה דין וחשבון? הדין על כל דבר ודבר, מגיע לך עונש, פרס, עונש, פרס, עונש, פרס. הכל אחר, כל דבר ודבר מחשבים, אז אתה גם מרוויח. אז בטח שזה יתרון. מה, הקוף מקבל משהו על איזה מצווה שעשה? נגיד שהקוף עזר לבעל הבית, הרים את הסל, הכניס את זה לתוך הבית. חסד. קבל על זה שכר? לא. אפשר להקשות על זה מהכלבים שלא נפחו במצרים, שמכירים להם טובה, אבל באופן כללי אין להם שכר ועונש. אז אני אומר להם, מה עדיף להיות? בן אדם או חתול, כל אחד נסה לחשוב, אין לו משכנתה, אין לו זה, אין לו שער לבן, אין לו קרחות, אין לו לחץ, אין לו כלום. איך שאני מדבר על חתול, ואני אומר, החתולים שמנים, כל היום אוכלים מהפח, הם לא סובלים. אוכל פרסי, אוכל זה, אוכל סורי, אוכל תימני, כל יום משהו אחר אוכל. איך שאני מדבר, נחשו מה קרה. שעה 11 בלילה, פתאום לבית הכנסת, זה לא בית כנסת, זה האודיטריום, נכנס חתול כזה שמן, נכנס במעבר, כמעט עלה על הבמה. פתאום אני רואה כולם קמו, כולם ככה קפצו, מה זה? נכנס חתול, 11 בלילה, אני מדבר על חתול איזה 10 דקות, השם שלח חתול. נו, יש אלוקים או לא, מה אתם אומרים? יפה מאוד. יש שאלות לפני שמסיימים? לא יחזקאל הנביא. או, טוב מאוד. אז יחזקאל הנביא אמר להשם, אתה ידעת. מה זה אתה ידעת? לא כל אחד זכאי לקום בתחיית המתים. לא כל אחד זכאי. אתה יודע מי צדיק, מי רשע, איפה אני יודע? אני רואה עצמות. אתה לא נותן לי עכשיו נבואה, אתה שואל אותי שאלה. נביא לא כל הזמן רואה, רק שמקבל נבואה. מאיפה אני יודע? זה שומר שבת, זה לא שומר, זה אומן זה בריבית, זה לא, מאיפה אני? אני לא מכיר מי אלה. אתה ידעת, אתה יכול להגיד למי מתאים, למי לא מתאים לקום. כי כתוב, ורבים ישני עפר יקיצו, רבים אבל לא כולם. הרשעים לא קמים, חלל שבת אין לו סיכוי לקום. זה פשוט. הרי הוא כגוי לכל דבר. אמרתי לאסירים שם בכלא. אמרתי, יש כאן אנשים רצחו, יש כאן אנשים עברייני מין, יש כאן כל מיני שודדים, יש כל מיני סוגים של עבריינים. אף אחד מכאן לא יותר גרוע מכל ה-80% חילונים שמסתובבים חופשיים עכשיו בתל אביב. אז הם לא הבינו מה אני רוצה מהם. דחילה, כבוד הרב, הם בסך הכל החילונים האלה לא רצחו כמונו, לא? אמרתי להם, הם חלל שבת, זה העבירה הכי חמורה שיש. חלל שבת עונש יותר קשה משל רוצח. רק במדינה שלנו הוא לא מקבל 37 שנה מאסר. אם היה צדק על פי התורה, חלל שבת מקבל את העונש הכי קשה. אם לא הוצאה להורג, לפחות 50 שנה מאסר, על פעם אחת חילול שבת. רק החילונים שהחליטו פה מה לעשות, מה לא לעשות, שבת הם הוציאו מהלקסיקון. אבל בעיני השם מי פושע יותר גדול? ביבי או הרוצח שיושב במעשיהו? ביבי מחלל שבת. איך קוראים לו הנשיא? ריבלין, ריבקין, איך קוראים לו? ריבלין, ריבלין, ריבלין. חלל שבת. סבא שלו היה רב, הוא מחלל שבת, הוא יותר פושע מהרוצח הזה. נשיא האוניברסיטה, נשיא הבג"ץ. מי הם? הם פושעים יותר גדולים מגל עמיר ומכל אלה שיושבים במעשיהו ובכל שאר הבתי כלא. זה על פי האמת של התורה. אתם יודעים כמה אנשים יושבים בבתי הסוהר ואין להם שום עבירה מן התורה? איך ייתכן? חף מפשע, צדיק גמור. על מה הם יושבים? על מה? מידע פנימי של מניות. אחד אמר לו, אבא שלי יש לו חברה, היה לנו אחלה שנה, בעוד יומיים מפרסמים את המאזנים. המניה תעלה 10%, תקנה הרבה. אז זה בדרך כלל קונה 1,000 מניות, לא יותר. עכשיו הוא לקח את כל הכסף שיש לו, הכל, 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 מכל החשבונות, קנה 20,000 מניות, שזה פעולה חריגה. הוא לא יודע שיש להם מחשבים שמנתבים הכל ובודקים דברים חריגים, יש להם תוכנות, זה הוא לא יודע. תוכנה צפצפה, טוט, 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 איציק משנקין נהיה מיליונר פתאום, קונה 20,000 מניות. שבדרך כלל בקושי 500-600 הוא קונה. מיד עוקבים אחריו,
פק, פתאום המניה עולה למחורת 10%, מיד חקירה. הוא נשבר בחקירה, הוא מלשין גם על זה שאמר לו את האינפורמציה, שומעים פסקי למצוות? הוא מלשין על זה שאמר לו את האינפורמציה, גם הוא, שניהם נכנסים לכלא, 6 שנים, 5 שנים, 7 שנים, לוקחים להם את הבית, מקפיאים להם את החשבונות בנק, הרסו להם את האישה, את הילדים, הכל על זה שמסכן, אמרו לו, לך תקנה מניות. הוא יושב 6 שנים בצוהר, ומחלל שבת לידו, חוגג, השופט ששלח אותו, גיי, מחלל שבת, סוטה, פדופיל. חסר שופטים כאלה? העולם מלא בכאלה. כן, גיי, פדופיל, מחלל שבת, הוא זה ששלח אותו למאסר על המניות. תראו איזה עולם של הפקרות. אתם מבינים מה הולך פה או לא? לך תגיד להם את זה עכשיו. אז התחלתי לספר לכם בתחילת דבריי, אבל אתם שכחתם כבר, שיש כאלה סוטים, ואחד הלך ברחוב והוא ראה עכשיו פרה. הלך, אנס את הפרה. ככה אני סיפרתי, שמו את זה פה בעיתונים. הסוטה הלך, אנס פרה. אדם כזה הוא נורמלי? לא, זה אדם כזה בזמן של בית המקדש, היום הסנהדרין מוצאים אותו להורג. היום אין הוצאות להורג. נגיד אם היום היה שלטון חרדי, מה אנחנו צריכים לעשות עם אדם כזה? לסגור אותו כל החיים בבידוד, הוא סכנה לאנושות, מה? אי אפשר להוציא אותו להורג, לפחות לסגור אותו בכלוב. לא יכול להיות חופשי אחד כזה, מה? אונס בעלי חיים, נורמלי זה? כן? או שהם מסרסים אותו אולי, טוב. בקיצור, מה העניין? התורה ממשיכה ואומרת שצריך להוציא להורג עוד מישהו. את הפרה. אז אני שאלתי, ריבונו של עולם, מה המסכנה החטאה הפרה הזאת? עמדה בשדה, אכלה קצת עשב, נטפל אליה איזה סוטה ארור. עכשיו הקב"ה אמר, גם את הפרה נסכול. אז אני שאלתי, מה ההיגיון? למה? הרי השם הוא מאוד הגיוני, נכון? למה להרוג את הפרה? היא חפה מפשע, מה? תשובה רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר, כל יום הפרה הזאת תעמוד לי מול העיניים, היהודי איבד את העולם הבא שלו בגלל הפרה הזאת. אתם רוצים להשאיר אותה עומדת מול עיניי? בן שלי איבד את הנצח שלו בגלל זה, אבל יש סיבה עוד יותר חזקה מזה. שהאנשים ברחוב יעברו, כל אחד יגיד לחבר שלו, לבן שלו, הנה הפרה שבגללה איציק נסכל. הנה הפרה שאיציק אנס. יהיה כזה חילול השם בעולם. כל הזמן יגידו איזה דתי אנס פרה, דתי אנס. יחגגו על זה בתקשורת 50 שנה. השם אמר, לא נורא, סקול את הפרה, קח את הפרה מפה. אז אני אמרתי, שמה אני הבאתי את הסיפור הזה? אני אמרתי, עכשיו זו פרה שאין לה בחירה, אין לה תורה, אין לה שכר ועונש, אין לה כלום. אני אמרתי, רבותיי, תאר לך עכשיו בת ישראל, שיש לה תורה, יש לה שכר ועונש, יש לה בחירה, יש לה דין ודיין, והיא הולכת ומחתיאה בחור, ועושה את האיסור קראת, שירא נידה, וזה גם לאו דאורייתא, חוץ מהקראת, זה עוד אחד, והם עושים עכשיו איסור, והם שניהם מאבדים את העולם הבא, ואני אומר, היא בחרה להפיל אותו במלכודת ולגמור לו את הנצח. אז אם הפרה שלו חטאה, היה לה כזה סוף נורא, זאתי שבחרה לחתום מה יעלה בגורלה, כאן וחומר יפה או לא, מה אתם אומרים? זיקה אותי לכותרות בעיתון שמאלני. שומעים? ברוך השם. ביום שלא ידברו נגדך, תדע שאתה כבר לא מפחיד את השטן יותר. כל שבוע, שבועיים שעובר בשקט, אני מתחיל לדאוג. בוא נשאול, כנראה אני צריך לצאת לפנסיה. איך שאני גומר את המשפט, טלפון. שמעת מה כתבו? ילדים, אני יש לי אהבה גדולה לרב שלכם פה, לרב אמרמי, נסיים בזה. ניתן קצת זמן לשאלות. למה אני אוהב אותו? אין היום הרבה דרשנים בעולם שנשארו שמדברים חזק. זה כבר כמעט ולא קיים, זה הולך ונעלם. כולם נהיו היום פוליטיקלי קורקט. מה יצא לי מזה, מה יגידו עליי, כמה תרומות יצא לי, יזמינו אותי, ידברו איתי. כולם עושים כל מיני חשבונות. לא כולם, כמובן יש הרבה, אבל
אני לא מדבר בישיבות, בישיבות יש נותני מוסר, טוב, זה בדלתיים סגורות, אני מדבר לעולם, לעולם. אז נשארו 5-10 כאלה בכל העולם, אולי, שמדברים חזק. אבל זה לא מספיק לדבר חזק, צריך גם להיות תוכו כברו. זה קשה מאוד, לדרוש דברים גבוהים ולא לקיים, אז מה זה שווה? אז צריך להיות תוכו כברו, הנה עוד מעלה. והמעלה השלישית להיות בעל אמונה. להיות מוכן לקבל את הביזיונות, להיות מוכן לקבל את הביקורת, סתם ממציאים עליך דברים, זה לא פשוט. פעם אחת שמעתי את הרב אמרמי אומר משפט, נדלקתי עליו לעד ולעולמי עולמים. חייב לשתף אתכם. הוא אמר בדרשה, כל מקום שאני הולך, הרי אנשים מארגנים דרשות, נכון? איציק, אבי, משה, כל אחד הוא המארגן היום. איך שאני מגיע, בא איזה שארגן, אומר לי, כבוד הרב, פה אל תדבר על חילול השבת, כבוד הרב, פה אל תדבר על פאות, כבוד הרב, פה אל תדבר על צניעות, כבוד הרב, כל מקום אומרים לי, פה אל תדבר על זה, פה אל תדבר על זה, פה אל תדבר על ככה. מה שאומרים לי לא לדבר, רק על זה אני מדבר. מה, אני עובד בשבילכם? מצטט אותו פחות או יותר מילה במילה. מה, אני עובד בשבילכם או שאני בשביל השם עובד? אם אומרים לי, אל תדבר כאן על חילולי שבת, משמע רוב הקהל חללי שבת, פושעים נגד השם. אז על מה אני אדבר אם לא על זה? על הכדורגל? על מה? באתי פה להציל נשמות. מה, אשתו של החולה אומרת לרופא, בעלי, יש לו כאבים חזקים ביד שמאל ובחזה. דבר איתו על הכל, רק לא תזכיר את המילה התקף לב. אגיד לה, סתומה שכמוך. רוב הסיכויים שעוד דקה הוא ימות מהתקף לב, מה זה אל תדבר על התקף לב? מה אני אדבר איתו? שצריך ניתוח פלסטי באף? אנשים חסרי שכל. תן, שתי סטיר. יש אנשים הפוך, יש אנשים באים כמו הרב, אני רק אותך שומע. למה יש עוד ערך? אני אוהב פצצות לפנים. יש איזו קבוצה של ישראלים, שם עשיתי את המסילת ישרים. כל פעם שאני בא, נגיד בוחרים איזה נושא רגוע, אני מתחיל 5 דקות, אומרים לי, כבוד הרב, אנחנו באנו לקבל פצצות. 11 בלילה, עכשיו, מה אתה נותן לנו עכשיו? נאום רגוע. באנו לקבל פצצות, יש גם כאלה. באים כל יום יומיים, קבלים כמה פצצות, מחזיקים מעמד עוד יומיים. בלי עבירות. באים עוד פעם, קבלים, ככה זה, תלוי בבן אדם. כל בן אדם בעולם יש לו 2 קריטריונים. יש לו חיים על פי האמת, וחיים אחרי התענוגות. הבעיה מתחילה שיש ביניהם ניגוד אינטרסים. הרבה פעמים הרדיפה אחרי התענוג היא עבירה נגד האמת. הרבה פעמים רדיפה אחר האמת היא נגד הרדיפה על התענוגות. איך האדם נמדד אם הוא צדיק או רשע? זה לא אומר שצדיק הוא לא אוהב תענוגות, זה טעות. צדיק הוא אדם נורמלי, הוא אוהב שתהיה לו אישה, הוא אוהב לאכול טוב, מה יש בזה? מה, פושע? הוא רוצה לאכול חתיכת עוף טובה בשבת, מה יש? איזה סלט טעים, איזה, אני יודע מה, איזה עוגה טעימה, מה יש בזה? מתי הבעיה מתחילה? שברגע שנוצרת התנגשות במוחו בין הרצון לקבל את התענוג הרגעי לבין הדבקות באמת, איזה צד הוא יבחר, זה יקבע אם הוא צדיק או רשע. שמעתם? זה הנוסחה המתמטית. אם עכשיו ילך אחר התענוג במחיר של הליכה נגד האמת, רשע. אם יתגבר על הרדיפה אחר התענוג וילך עם האמת, אפילו שהוא משלם את המחיר שהוא מפסיד את התענוג, צדיק. מה הפירוש? ואדם עכשיו אומרים לו, תבוא תדבר במקום כך וכך, נשלם לך כך וכך. אוקיי, מתאים לו, פרנסה. 5 שעות לפני הדרשה, מתקשרים אליו, כבוד הרב, מכילה, זה שאמר שהוא ישלם על הדרשה, שינה את דעתו, הוא לא משלם, אין לנו את הכסף לתת. אז הלך התענוג, ויש את רדיפת האמת, יש 2 ניגושים פה עכשיו. הוא אומר עכשיו, טוב, תענוג אין פה, לא אכפת לי מהאמת. אומר להם, טוב, אז תמצאו דרשן אחר. לא, אבל כבוד הרב, יש חילונים פה, יבוא הלילה, אני כבר בונה על זה, שיתחזקו. טוב, מה אתה רוצה ממני? הייתם צריכים לשלם לי כך וכך. עכשיו אתם לא משלמים. תמצא מישהו אחר שמוכן לבוא בחינם, אני לא בא בחינם.
זה לא יכול להיות צדיק אחד כזה, זה ברור, כן. פעם אחת, לפני 20 שנה בערך, 21 שנה, היה בחור אחד בשם יואב, אשכנזי, שהיה עובד באלעל בניו יורק. חילוני. זכיתי איך שהוא מקרב אותו, הוא חזר בתשובה. היואב הזה היה לו חברים, כולם כאלה טיפוסים, קיבוצניקים, כאלו, כולם גרים במנהטן. הוא אמר לי, אני מארגן שיעור ביום ראשון, יום ראשון באמריקה זה יום חופש, 8 בערב, אתה לא מבין איזה קשה עבדתי לארגן את השיעור הזה, עד שכל החברים האתאיסטים שלי אחד אחד הסכימו לבוא. הוא אומר, יש שם איזה מעל 30 חבר'ה, כבוד הרב, תבוא עם המקרן, תפציא, זה הצ'אנס היחיד שיהיה לאנשים האלה אי פעם בחיים. אני יושב בישיבה, 7 הלימודים נגמרים, בדיוק שעה נסיעה, תכננתי לצאת ישר לדרך. פתאום מודיעים ברדיו, הוריקן בניו יורק, הוריקן. יש כביש למנהטן, 2 מסלולים, כל העצים נפלו, יש יערות בצד, הוריקן. אצלי עצים באורך של 20-30 מטר, נופלים על הכביש וזה. הכביש חסום, שצריכים לבוא, לחתוך אותם, לנקות את הכביש. הכביש יכול להיות חסום שעתיים, שלוש. אומרים, פליסיידס, פארקוויי למנהטן, מלא בשיטפונות. בריכות, עצים נפלו, לא לצאת מהבית. עוצר, מודיעים ברדיו, הכבישים סגורים. אני מתקשר ליואב הזה. יואב, עכשיו במנהטן לא היה הוריקן, אין שם עצים, זה רק בניינים. יואב, אני לא יכול להגיע. מה? אמרתי לו, אתה לא שומע רדיו? מה רדיו? הודיעו שיש הוריקן, הכביש חסום. אין איך לנסוע, סגור הכביש. לא, אל תעשה לי את זה, אני חודשיים הורק את עצמי, עד שהם הסכימו לבוא, הם כבר פה חלק. יואב, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה שאני אעוף? הכביש חסום, שלוליות, בריכות, עצים, הודיעו ברדיו, לא להיכנס לכביש. אומר לי, לא, אני לא מאמין שזה קורה לי, אני נכנס עכשיו לחדר, צורח להשם בבכי, עד שאתה תשנה דעתך. אני אומר לו, יואב, מה אתה נותן לי להרגיש רע? זה לא תלוי בי, אבל אני כבר מוכן לבוא. אני בא לראש ישיבה, אומר לו, כבוד הרב, זה המצב. אומר לי, מה אתה יכול לעשות? אתה אנוס. השם יש לו את הסיבות שלו. אולי יש שם אנשים שאין להם זכות. אתה אנוס, אם אמרו שהכביש חסום, אין לך מה לפחד, אתה אנוס. אנוס רחמנא פטרא. עוד פעם יואב מתקשר. יואב הזה שתבינו מי הוא, הוא היה כזה נשמה טובה, אני לא יודע איפה הוא היום. הרבה שנים, 20 שנה לא ראיתי אותו, לא שמעתי ממנו. הוא היה כזה בחור טוב, שהרב ניסים יגן עליו השלום, קיבל את המחלה והיה מאושפז במנהטן, הוא היה הולך לישון אצלו כל לילה בחדר, על הרצפה עם מזרון, היה יושן, כדי לטפל בו. עזב הכל, ישן שם, שבועות הוא היה שם. בן אדם נשמה טובה, יואב, זה היה רגיש, היו מספרים איזה דבר תורה, הוא היה מתחיל ישר לבכות. שמה מיוחדת. תאורה, גדל בלי כלום, מסכן. פאק, שמע איזה שיעור 2, נדלק כמו לפיד. עכשיו הוא בוכה לי בטלפון. תעשה לי את זה, מה אתה רוצה שאני אעשה? איזה מצב לא נעים. בסוף אמרתי, זה לא יכול להיות, מה אני אעשה עכשיו? אמרתי, בוא נעשה גורל אגרה, גורל, נראה מה יצא. בוא נראה, אולי השם יש לו איזה מסר. אמרתי, ריבונו של עולם, אני מוכן ללכת, אני רוצה ללכת, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכביש, עוד המשטרה יתפסו אותי, לא יודע, אסתבך עכשיו. תראה לי מה לעשות. עברתי את החומש, איך אומרים? בום, פתחתי. אמרתי, מה שיצא שורה ראשונה מימין? מה יצא? שורה ראשונה מימין. מה יצא? דבר אל בני ישראל. לא ויסאו, דבר אל בני ישראל. סגרתי את החומש, הרמתי לו טלפון, יואב! אני בדרך, עכשיו בינתיים כבר 7:30. הייתי צריך לצאת ב7 כדי להגיע ב8. נהיה כבר מכל הבלגן הזה 7:30. הבית שם מלא בחילונים. יואב, אני בא. השתבח שמו, התפילה עזרה. נכנסתי לכביש. אני נוסע, אין אוטו אחד בכביש. מעולם לא היה כזה דבר בניו יורק. מרביץ,
אין שום דבר, לא עצים, לא שלוליות, לא כלום. כמו טיל. פתאום אני רואה מרחוק איזה משטרה עם אורות, נפל שם איזה עץ קטן, עקפתי גם אותו, תוך חצי שעה, יואב, אני למטה, תרדו לעזור לי. הלכתי שם 4-5 שעות עם כל האתאיסטים, חזרו חלק מהם בתשובה אותו לילה. תראו איך השטן מחבל בכל דבר גדול שהוא רואה עומד להיות, ישר ממציא איזה משהו, צ'יק צ'ק, זה, כל מיני סיפורים. שומעים? גם אני שבאתי לפה, אמר לי העוזר שלי, יש לי עוזר בלוס אנג'לס, שאנחנו היינו הרב אמרמי ואני בלוס אנג'לס, אני ערכתי אותו בניו יורק, אחר כך עשינו ביחד שבתון כזה בלוס אנג'לס. אז הוא אמר לי, אתה יודע, אחד התקשר לרב אמרמי, אמר לו, למה אתה מזמין אותו? מדבר חזק, הוא ככה, כנראה מי יודע מה אמר לו עליי. עכשיו, בדרך כלל שזה קורה, מי שמזויף, ישר מתחיל להתנצל. תשמע, אני לא ידעתי, זה העוזר שלי עשה, אני לא מכיר אותו בדיוק, כדי להגן על עצמו. מה הוא ענה לו? מצוין הוא מדבר, זה דרכנו. ככה צריכים לדבר. איף אותו. איך הוא סיפר לי? למה? מי שבן אדם שהוא איש אמת והוא אכפת לו מה שכתוב בתורה, ובחיים הוא לא יסלף את התורה. הוא יגיד רק מה שכתוב, על אפם ועל חמתם. מי שהרשעים אוהבים אותו, סימן שהוא ממש ממש לא בסדר. מי שהרשעים שונאים אותו, סימן שהוא במצב טוב מאוד. זה חוק, בא לי עבור. אם הרשעים אוהבים אותך בתוריו, סימן שאתה לא מדגדג להם אפילו קצת את המצפון, כלום. תעבור כל החיים. ספר לנו ככה וככה, כן לציפור, השאפן קיבל נזלת. כן, באמריקה זה עוד יותר גרוע מפה, יש איזה אחד, שם ירחם. ביום כיפור, בדרשה של יום כיפור, על מה הוא דיבר? מה אתם אומרים? מה יכול להיות לרב מודרני מקולקל לדבר ביום כיפור? זה עוד אחרי כיפור, נו, תעשה כבש, מה הבעיה? כן, אבל זה נשאות אולי. לא, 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 אתה יודע מה הוא דיבר? אני אגיד לכם את זה באנגלית, אחרי זה אני אפרש לכם. I love tennis. It's such a great game. זה יום כיפור עכשיו. I love to play tennis. אני מת על טניס. איזה משחק. זה! אומר שיש לו השגות על שיטת הקירוב שלי. לגמת הזה. יש לו השגות. אז מישהו שאל אותו, תגיד, אתה 20 שנה בסביבה, אתה פעם בחיים שלך החזרת יהודי בתשובה אחד אפילו? אתה יכול להצביע מזה? אין לו. אין לו. טניס הוא אוהב. סיגרים וויסקי, כל מיני קוקטיילים עם כל מיני דוגמניות במנהטן, הוא אוהב. יש לו השגות. למה? הוא אומר, מחלל שבת מות יומת. מאיפה הוא יודע חשבונות שמיים? כתוב בתורה, דביל, 12 פעמים כתוב. מאיפה הוא יודע חשבונות שמיים? מה זאת אומרת? הוא מדבר על גלגולים. ילד אוטיסט, הוא בא לעולם ככה בגלל עבירות שעשה בגלגול הקודם. מה הוא נביא? בחיים שלך פתחת שער הגלגולים בערי, לדעת שהכל מידה כנגד מידה. גירוד אין סתם, אין איסורים בלא אבון. אפילו לשיטת אלה שיש איסורים של אהבה, שהרמב״ם חולק עליהם מכל וכל, אפילו לשיטתם מדובר רק באיסורים שלא מבטלים את האדם מתורה ומצוות. כל איסורים שמבטלים אותך מלימוד ומעשיית מצוות, הם איסורים של עונש. לא איסורים של אהבה, ובאמת זה כולנו, כי האיסורים גורמים לנו לא ללמוד ולא להתרכז ולא לעשות מצוות, ונכון או לא? אתה מכיר איסורים שאתה עדיין נשארת צדיק גמור? איסורים מורידים את האדם, אין פה מה לעשות. למה לא באת לשיעור? אשתי חולה, הריון, שמירת הריון, 6 חודשים במיטה, אני צריך לטפל בילדים. מסכן, עכשיו היה לו כל לילה שעתיים לימוד, אין לו לימוד 6 חודשים. זה איסורים של אהבה? מה פתאום? זה איסורים שהשם אומר לך, אתה לא ראוי, תוכיח שאתה בכלל ראוי לבוא וללמוד תורה. זה האיסורים, מה זה האיסורים האלה?
אדם נולד עיוור, זה מקרה? יש שתי אפשרויות, תחליטו אתם. אפשרות אחת, משהו במערכת של השם, היה שם תקלה, לא עבד. השם חס וחלילה איבד שליטה על המערכת. העיניים יצאו לא רואות, מה נעשה? זה קורה לפעמים ב-Made in China. על כל 100 דיסקים אחד לא עובד. והאפשרות השנייה, זה היה איזה אחד שפגם בעיניים יום ולילה בחיים הקודמים שלו, וגלגלו אותו עיוור, מידה כנגד מידה. איזה משתי האפשרויות הם אמת? אה? זה רק פה, באמריקה זה לא. באמריקה זה מקרה. אין לך רשות לערער ולהגיד למה השם עשה. אנחנו לא מבינים. למה הייתה שואה? לא יודעים. זה לא עבירות, זה לא נכון, זה לא עונש. אז מה זה? השם נהנה לענות אנשים, לשרוף אותם, להפוך אותם לאפר, ילדים? מה, הוא נהנה מזה? מה, הוא יושב ונהנה? מה, השם סיגר עכשיו? עכשיו הסירו את הסגר מקובה, שלחו לו איזה קופסה סיגרים, הוא יושן ככה בבית דין של מעלה. בואו נכניס עכשיו איזה 100,000 תינוקות ככה חמודים לתאי הגזים. מה זה? זה מה שאתה אומר? מה? זה מה שאתה מציע. סוף סוף בא מישהו נורמלי, צועק, רבותיי, השם יניש אותנו על כל הגלגולים שעברו. הרב עובדיה הרי אמר את זה. שחטו אותו פה. עכשיו, מה, אתם זוכרים את זה או לא? בערך 10 שנים. הוא אמר, זה הכל גלגולים של רשעים. שחטו אותו פה, חודש. בתקשורת. לא מסוגלים לשמוע מוסר, כלום. מי שאוהבים אותו הרשעים, שיבדוק טוב טוב את השיטה שלו. משהו פה לא בסדר. משה רבנו היה יותר מושלם ממנו, תגידו. דוד המלך, רדפו אחריו להרוג אותו. לקחו לו את המלוכה, לקחו לו את הנשים. איזה איסורים הוא עבר. רמחל, ביזיונות, שפכו עליו צרכים, עשו עליו חרמות, איסורים, אסור לך ללמד, אסור לך לכתוב. רמב״ם, ביזיונות, שפכים, מה לא עשו לו, שרפו לו את הספרים. התלמיד של הרמב״ם כתב לו מכתב, כבוד הרב, ליבי נשבר בקרבי על מה שעושים לך. אמר לו הרמב״ם, אני מתפלא עליך, אם אתה בעל אמונה, איך אתה כואב לך בכלל? מה, אתה לא יודע שהכל השם עושה לטובה? אני מבטיח לך שהגאווה תעבור מן העולם, ואני והמתנגדים שלי כולנו נעבור מן העולם, לא יהיה בית בישראל שלא יהיה בו את הספרים שלי. כן, היה לך חזקה משנה תורה. והרמב״ם, לא לשכוח ששרפו את הספרים שלו, זה לא איזה ספר שעולה 20 דולר בחנות, מודפס בשניות. מה? מודפס. כמה זמן לוקח להדפיס ספר בבית דפוס? דקה, שתיים, חמש, זהו. המחשב, טק, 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 בום, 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 הכל מכונות, סוגרים, נגמר, נקסט, פסות, הכל מכונות, רובוטים. 20 דולר ספר. בתקופת הרמב״ם היו כותבים נוצא כמו ספר תורה. היד החזקה, אתה עושה חשבון כמה אותיות יש שם, זה כמעט כמו ספר תורה, 6 כרכים, מלא, הכל שם, זה הרבה, אולי לא כמו ספר תורה, אבל זה המון. לכתוב המון, זה תקופה של חודשים. לכתוב את זה על גליל, או על ספרים ככה מקופלים. אחד פה מחר ספר כתב יד של החתם סופר, מלפני 200 שנה, 1.4 מיליון דולר. זה שקנה אותו, באותו יום מחר אותו ב3. איך? למה הראשון לא ידע? זה מכורה פומבית, לא? הוא חתך אותו לדפים, פריד אותו דף, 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 מחר דפים לחוד, הכפיל את הכסף. בן אדם עובד 40 שנה, נהג פה, עורק את עצמו, נהג מסעית, נהג בזבל, לא מרוויח 2 מיליון דולר. 40 שנה של עמל, זה הדתי הזה, לקח את זה, פירק את זה, טק, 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 באותו יום הכפיל את הכסף. אני מכיר אחד תימני בניו יורק, הלך לאיזה שחור אחד שהיה קצת טוב ליבו ביין, שחור הזה קיבל איזה ירושה, בתקופה, זה היה סתם בית מצ'וקמק בשכונה של שחורים, לא שווה גרוש. אבל מה? השחור הזה היה כתוב ליבו ביין, קנה ממנו את הבית ב$4,000. בית פרטי. באותו יום אחרי שעה, מחר את זה ב$84,000. סוכן, הוא לא היה בעל הבית, סוכן מחירות. 4,000 כן היה לו,
הלך, קנה את זה לעצמו, 4,000, מכר את זה כעבור שעה ב-84,000, ומפה הוא התחיל, היום הוא שווה 100 מיליון דולר. ככה השם רוצה. נכון או לא? זה העולם, מה אתה רוצה? מה שהשם רוצה שיהיה לך, זה מה שיהיה לך, גם אם אתה אהבל. מי אמר את זה? נו, צטטו לי פסוק. מי אמר? לא לחכמים לחם, שלמה המלך. חוכמה לא מביאה כסף. אני הלכתי לאיזה חלבי אחד שבא מסוריה, 20 חנויות סניקרס, נעלי התעמלות, ג'קטים מעילים מאור, חנויות ארוכות, מלאות בסחורה, 20 חנויות. באתי להחתים אותו על חוזה, הוא מוציא לי איזה קופסה מדיו, שם את האצבע, עושה לי ככה על החוזה. אני אומר לו, מה זה? צריך לחתום, שזה יעבור לכל הקופי. יש כמה קופי, אחד לך, אחד לבנק, אחד לי. זה החתימה שלי. אמרו לו, מה זה? אתה לא יכול לחתום את השם? אני לא יודע לקרוא, לכתוב. 20 שנה באמריקה, 20 חנויות, אימפריה יש לו, הוא לא יודע לכתוב מילה באנגלית, השם שלו אפילו. וכמה דוקטורים יש בניו יורק שיודעים אנגלית יותר טוב מאובמה. ולא מרוויחים משהו, מהנהלי התעמלות מרוויח ביום, כל השנה הם לא מרוויחים. ככה השם רוצה. יש שאלות לפני שמסיימים? לפני שנכנסים לשבת, כן. הסתכל בו, ראיתה וברא אלמה. מה השאלה? האדם הראשון, מהו השם מובן כאילו כתוב? לא, הסתכל בו, ראיתה וברא אלמה, כפירוש לפני שהעולם נברא, התורה היא הסרטוט הסכמטי של העולם. הייתה לה השם התורה, ועכשיו שהתורה היא גמורה, לפי התורה השם ברא את העולם. למשל, יש לך אבא ואמא. למה יש לך אבא ואמא? כי כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך. לא בגלל שיש לך אבא ואמא, אז השם כתב בתורה לכבד אותם, מהכרת הטוב. כי הכרת הטוב צריך גם לגוי שעשה לך טובה. קל וחומר לאורך. לא, לא, לא צריך, יש לי. אתם שומעים או לא? עכשיו מוחמד עשה לך טובה. אתה אומר לו תודה? אומר לו תודה. אז מה, יותר טוב מההורים שלך? ההורים שלך גידלו אותך וזה, אז בטח שאתה חייב להם תודה. לכבד אותם. זה לומדים מכאן וחומר, מגויים אפילו. אלא בגלל שכתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, כי ככה השם רצה ולעולם לא נבין למה, השם עשה לך הורים. הוא יכל שתיוולד מעץ, איזה תפוז, נופל, נבקע לשתיים, יוצא איזה גמד, הולך, יאללה. נגמר הסיפור. נכון או לא? מה, חייבים שיהיו הורים? מה? חייבים זכר ונקבה להביא ילדים? היית גודל על עץ. נשמות יורדות מעצים, נופלות, יוצאות מהקופסה ומתחילים לחיות. אז השם גם תרי"ג מצוות כבר היה. בעקבות תרי"ג מצוות, ככה גם נברא גוף האדם. 365 גידים, 248 איברים. לפי מניין המצוות, אין הכוונה. זה לא אומר שהאדם נגזר לו מה להיות, הרמב״ם כותב מפורש. האדם בוחר בעצמו מה לעשות, מה לא לעשות. עוד שאלות, כן? דיברת על לא למצוא את הנס, לא לסמוך על הנס. לא לסמוך, אבל אם אני רוצה משהו, שזה יודע שזה משהו מטורף. משהו קשה להבנה בעולם. משהו שאני רוצה, אני אומר, וואלה, אם זה יקים איזה אחד לב. מותר לך להתפלל גם על משהו שזה אחד לב. יקרה, יקרה, לא יקרה, לא יקרה. אין שום בעיה, להתפלל, לבקש, אסור לך להיות מדומיין. דוגמה, אם זה דבר שיכול לקרות בטבע, אחד למיליון, אז אתה מתפלל, מקווה, אבל זהו, אל תתחיל לעשות תוכניות על הדבר הזה. כי מי אמר שהשם יעשה לך נס גלוי? הבנת? ככה חזוני שמה. חזוני שאמר, זה לא אומר שמה שאתה בוטח בהשם שהוא ייתן לך, הוא באמת ייתן לך. יש לו את השיקולים שלו, העולם, מה טוב לך, מה לא טוב לך, מה מגיע לך. דבר אחד תדע, שמה שהשם עשה לך כרגע, זה הכי טוב שהוא יכול היה לעשות לך בסיטואציה הזו. זה האמונה והביטחון בהשם. עכשיו השם נתן לך את העבודה הזאת, במצב הזה עם כל הכתרוגים של השטן, זה המקסימום שהשם יכול היה לעשות בשבילך. זה כמו אחד שהולך לבית משפט, והוא יודע, אף אחד לא יודע, רק הוא והשופט יודעים שהם חברים, היו ביחד באותה כיתה.
גדלו ביחד בבית ספר, אכלו ביחד, תהילו ביחד, אף אחד לא יודע. אתה מגיע לבית משפט, השופט קולט אותך, אתה קולט אותו. אני עכשיו, שדיברתי השבוע, השבוע שעבר באזור, באולם כדורסל כזה היה, והיה הרבה בקהל. פתאום אני קולט בקהל אחד שהיה איתי באותה יחידה בחיל האוויר. עכשיו יש לו כבר זקן כזה, עברו הרבה שנים, 30 שנה עברו. אמרתי, זה הוא? לא הוא. זה הוא כל הדרשה, אני מת לדעת אם זה הוא או לא הוא. איך שנגמרה הדרשה, הוא בא אליי. אחי, ברוך השם, חזר בתשוריה לפני 20 ומשהו שנה. ילדים חרדים, חלק כבר התחתנו. אתה מבין? אז עכשיו, אם אתה שופט או חבר שלך, אתה יודע שהוא יעשה את המקסימום כדי לתת לך את הכי טוב שהוא יכול. גם אם הוא ישלח אותך למאסר עכשיו 3 שנים, שופט אחר היה עושה את זה 10, כי זה בין 3 ל-10. הוא לא יכול פחות מ-3, כי מיד יערערו על זה. התביעה יגידו, מה זה זה, פחות מ-3? לי יש חבר, הוא שופט בבית משפט בסן דיאגו. שופט רציני, הוא היה תובע כללי בזה. שופט בבית משפט, יהודי, שומר שבת. אז הוא אומר לי, לפעמים באים אליי אנשים, אני מת להכניס אותם לכלא לכל החיים, שלא יראו לעולם אור. והחוק המטומטם מתיר לי מקסימום 3 שנים לתת לו. אני הופך עולמות למצוא בחוק איך לתת לו יותר. למצוא איזה פרצה. למה? אני אומר, למה? אומר, מפוצץ את אשתו במכות, או מענה את הילדים שלו, עושה ככה, מרביץ לשכני, כל מיני דברים שבתוך הדיון כבר התגלו, אבל לא על זה הגישו תביעה. לא יכול עכשיו להיות התובע. אני שופט. לא יכול לייעץ לתובע, hey, בוא נער, הרגע גילינו שהוא עשה עוד 4 פשעים, למה אתה לא תובע אותו על זה? זה עוד 10 שנים. בעיה. אומר לי, תאמין לי, אני משחרר אותו לפעמים, ואני לא יושן בלילה מרוב הצדים. ואני יודע, עוד שנה הוא יחזור אליי, הוא כבר עם רצח. מה אתה יכול לעשות? שופט הוא מוגבל. אז אם הוא עשה לך, גם השם, שלא תחשוב, השם בדין הוא מוגבל, הוא הגביל את עצמו. ברגע שהוא עשה סנגור קטגור, וזה מערכת של צדק, אני אהיה לאמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, משמע אני מוגבל. לא יכול לעשות מה שבא לי. זה חייב להיות שופט אגון. הבנת? כמו עכשיו אחד שהבן שלו עשה בעיות בישיבה, והראש ישיבה מתקשר. הבן שלך היכה את איצי. אז הוא מגיע לבית הספר, אבא של הילד השני מגיע, מתחילים לברר את הפרטים, הוא רואה, הבן שלו השם. יש כאלה, לא משנה, הכל הוא יפיל על השני. ויש כאלה, יגידו, הוא צודק, הילד שלך צודק. בוא הנה אתה כך וכך, הוא הולך, נגד הבן שלו, כי זה הצדק. ככה זה השם. לכן, אתה יכול לפקוט על משהו שהוא נדיר, לבקש אותו בתפילה, אל תבנה על זה מגדלים יותר מדי. עולם כמנהגו נוהג, תמשיך לעבוד, תמשיך להשתדל, מה שצריך לעבוד. עוד שאלות, כן. הרב, אמרו לי מסע לזה שיעור לגבי תשובה, שצריך להיזהר, לא לקחת משהו שלא שייך לנו. אני ממש לא נכנס לדבר גדל. נכון. איך לדעת שאנחנו לא... צריך דעת תורה, צריך דעת תורה. אדם צריך שלא רב. יגיד לו, כבוד הרב, אני עד עכשיו עשיתי ככה, אני רוצה עכשיו להשחיל לשמור שבת, רבנו תם. עוד 30 שעה, עוד 40 דקות. הרב יגיד לו, חכה, אתה רק 3 חודשים שומר שבת, זה עוד מוקדם בשבילך. בוא תדבר איתי על זה עוד 6 חודשים. אל תמהר יותר מדי, למה אתה יכול לקרוס? למשל, אדם שהוא היה גנב גדול, עכשיו התברר לו שהוא צריך להחזיר את כל הגזל. אם עכשיו תלחץ עליו, הוא חייב ל-50 איש כסף, לזה 1,000, לזה 5,000, לזה 2,000. הוא השתגע, הוא יאמין שמיד יבעט בהכל. אומר לך, כבוד הרב, אני עכשיו חייב להחזיר את הכסף, מה אם אני מת עכשיו, אין לי גן עדן. לא, תירגע, עזוב שכח מהכסף עכשיו. דבר איתי על הכסף עוד שנה. מה, כבוד הרב, אני חייב. מה אם אני אמות עכשיו? עזוב אותך. עכשיו יש לך בראש, יום אחד לאט לאט תחזיר את הכסף. קודם כל עכשיו תתמקד בשבת, ותבוא ללמוד תורה כל יום. תבנה אותו. ישר ליפול עליו, אני עשיתי פעם אחת את הטעות, עד היום אני בוכה עליה. היה לי איזה אחד מיליונר רציני בגיל 32, הרוויח 60 מיליון דולר בעסקה, בחור צעיר, ממוצא גרוזיני. הוא נולד באמריקה, אבל משפחה שלו. הוא הרוויח הרבה כסף, הוא הביא איזה ליקר מפריס לניו יורק, תוך 1.5 שנים מכר את זה לאיזה חברה של שיווק, נתנו לו 60 מיליון דולר. מיד עשה עוד עסקה, עוד 15 מיליון דולר.
בחור צעיר, קנה לעצמו אחוזה, נוסע בפרארי, טוב. יום אחד הביאו אותו אליי לשיעור. הוא בא עם מישהו, הוא לא היה אמור להיות שם בכלל, הוא היה כבר עם המישהו הזה, ואמר לו, בוא, אני הולך לשיעור, הביא אותו. הוא שמע שעתיים שיעור, הוא בא אליי אחרי השיעור, העיניים שלו ככה, אומר לי, בחיים שלי לא הרגשתי, הנשמה שלי כמו עכשיו. וזה, התחיל לדבר איתי, וזה, לאט לאט התקלטתי שיש לו נשמה טובה, התחלתי לקרב אותו, לקרב, ברוך השם, טוב. אבל זה היה לפני הרבה שנים, הוא לא היה לי את הניסיון של היום. אמרתי לו, עכשיו כל פעם שאתה יוצא מהשירותים, אתה צריך לעשות נטילה, ואשר יצר, וזה, כשהוא היה עכשיו בא אליי לשבתות, בירכת אשר יצר, יצרת מהשירותים, בירכת, נטלת, עשית נטילה, טמטום כזה. מה אתה מדבר איתו בכלל על אשר יצר עכשיו? מה? קודם כל תן לו שנה שישמור שבת, יניח תפילין, יוכל כשר, את הדברים העיקריים של קרת, של דורייתא. עוד שנה דבר איתו על הדברים האלה בכלל. מיליארד אשר יצר זה לא חילול שבת אחד. זה טמטום. באתי אותו על זה. יום אחד אומר לי, עזוב אותי מהדת הזאת, נמאס לי. אמרתי לו, למה? אומר לי, הידיים שלי יהיו כמו פועל בניין. כל רגע נטילה אשר יצר, נטילה אשר יעזוב אותי. איבדתי אותו, התחתן עם גויה. אתה רואה מה זה טעויות? כמובן שזה התירוצים, זה סיבה לעזוב את הדת, נטילות ידיים. אבל אני רק מסביר לך כמה זה מסוכן ליפול על בן אדם. יש כאלה בעלי תשובה, נכנסים לישיבה, יש שם אנשים 6 חודשים, 9 חודשים, קופצים עליו, ממררים לו את החיים. מה זה, אין לך כובע? כובע שחור, איפה הכובע? למה אתה לא מגלל זקן? מה זה? הוא בורח מהישיבה. עוד חודש, בורח לי שם, שתגעתי שם. כמה אנשים באו, אמרו לי, הייתי בישיבה של הרב הזה, אז למה עזבת? שיגעו אותי שם האנשים. למה אתה ככה? למה אתה ככה? למה אתה עומד? למה אתה יושב? אמרו עליו. לצחות הנפש. ברור שהיה להם כוונה טובה. הדרך לגיהנום מלאה בכוונות טובות. ודאי שיש להם. ראש ישיבה חכם, חוק בל יעבור. כל בן אדם שנכנס לישיבה מחתים אותו. מעולם אתה לא נותן פה מוסר לאף תלמיד, אתה לא המשגיח פה. מקרה הכי הכי גרוע, אתה רואה איזו עבירה חמורה, תבוא לדווח. זהו, זה הכי הרבה, אתה לא יכול לדבר איתו מילה על זה. ראית אותו עכשיו מחטט למישהו בתיק, גונב לו דברים. ראית אותו מזריק סמים, לא יודע מה. תבוא לדווח, אתה לא מדבר איתו מילה. צריכים את ההנהלה להחליט מה לעשות. מה שכתוב הוכיח תוכיח את עמיתך, זה אדם שיודע להוכיח. ולא כל אדם יש לו מספיק יראת שמיים שיקבלו ממנו. אתם מבינים? זה אחריות גדולה מאוד לגדל זקן, שלא תחשבו. זה אחריות גדולה מאוד. במיוחד מישהו בעל תשובה חדש, ישר מגדל זקן ארוך, כל מקום חושבים שהוא רב, בעל המשפחה, לדודים, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, הוא לא יודע לברך שהכל בקושי. כבוד הרב, הבנתם? זה אחריות גדולה. וחוץ מזה גם אחד שמתלהב, יש לו אורות של ההתחלה, מגדל, מגדל, אחרי שנה מוריד. זה כבר חילול השם. חילול השם אחד של אורית זקן, יותר גרוע מלהיות עם זקן מיליון שנה, שזה אפילו לא חיוב מדרבנן. אין שום חיוב של לך זקן, אסור להתגלח בתער, זהו. אף אחד לא ילך לגיהנום בגלל שלא היה לו זקן, זה אני מוכן להישבע על זה דאורייתא. זה כתוב מפורש. הארי היה לו תלמידים בלי זקן, הארי. בן איש חי כותב שלפי הארי מותר לגלח את הזקן, והוא היה גדול המקובלים, אז מה אתה רוצה? יותר טוב ממנו אתה יודע. אבל מה? זה מביא לי יראת שמיים, אי אפשר להתכחש לזה. אדם רוצה ללכת לעשות עבירות, יש לו כזה זקן. לא נעים לו. בא אליי, תגידי, מה אתה שם בערב? מה, אתה לא מתבייש? אתה אמור להיות רב, לא? אז זה עוצר אותו. אין, מה שאמת אמת, אי אפשר להתכחש לזה. מצד שני, זה גם חילול השם. אתה לא ברמה, אתה מסניא את הדת על אנשים. ראית, אתה עם הזקן. ראית איזה ריח יוצא ממנו באוטובוס. אז מה הם אומרים? הרב לא מתרחץ. מאיפה אתה יודע שהוא רב? הוא יומיים בעל תשובה. מה אתה מדבר? יש לו זקן עד לפה. יש איזה אחד באמריקה, אם תראו איזה זקן יש לו, כפול משל הבן איש חי.
שם לעצמו כובע של הראשי ישיבות, חליפה עם וסט, הסתובב מקורבן לקורבן, שדד את כל העיר, מאות אלפי דולרים. אז כל אחד שנתן לו כספים, אמרתי, טיפש, מה אתה נותן לבן אדם כספים? אתה לא שואל, לא מברר. אתה יודע איזה זקן היה לו? זה עדיין עובד! הטריק הזה עדיין עובד! מה, אתה יודע איזה זקן היה לו? למחבלים של החמאס אין זקן, מה? אז מה, אתה תתחיל לעשות את הביזנס גם עכשיו? היום היינו אבישי ואני באתר בנייה. מי עובד שם? השוודים. פתאום איזה אחד שוודי, איך שמדברים עכשיו, עומדים שם כולם, הקבלן הזה, האינסטלטור, ליד הרגליים שלנו. התקרה והתחיל להתפלל שם הבאה. לידינו, פה ככה, חצי מטר ממך. כאילו אתה לא קיים בכלל. לא הולך לפינה, מנסה לצאת לחדר השני, כלום. ממש, עוד שנייה ראש שלה נוגע לי ברגל. מדהים, בניו יורק, אתה נכנס לשדה תעופה, באמצע רחבה, מיליונים רצים, מזוודות, מתפלל לך ככה על הרצפה. במונית, על המונית הוא מתפלל, על הבגאז', שם שטיח, עולה על הבגאז', ככה מתפלל, מיליונים שהולכים במדרכה. לא מזיז לו בכלל. אנחנו רוצים להתפלל, בואו נמצא איזה פינה פה ככה וזה, הולכים כולם נכנסים באיזה חור. הבנתם רבותיי, עוד שאלות לפני שמסיימים, עוד מעט שבת כבר, נו? טוב, קודם כל אני רוצה שוב להודות לרב אמרמי ולברך אותו שיעלה מעלה מעלה, יגדיל תורה ויעדיר, יהיה לו עוד אלפים של אלפים של תלמידים, יפיץ תורה בכל קצוות תבל, בריאות איתנה, פרנסה, יסיר מעליו את כל המקטרגים, משפחת גולה היקרה שעזרו לארגן, רחל, יש כאן צדקת אחת רחל שהיא גרה פה בשכונה, היא בלעדיה לא היה הערב הזה, היא זאת שיזמה הכל, היא זאת שעשתה את הפליירים, היא זאת שאחרי שנה כבר לבוא, בפעם שעברה לא יצא, הפעם היא לא ויתרה, היא תערכה רבות כדי שהערב הזה יהיה, בעזרת השם, השם ישלח לה את כל מחסורה, ויהיה לה ברכה והצלחה, שבת שלום לכולם וכל טוב.